מתעלף. טוב, שלום לכולם. שמי מיכאל יעקובסון, אני אדריכל וגיאוגרף וכותב על אדריכלות בעיקר באינטרנט. גרתי גם ברובע היהודי במשך כמה שנים, ובעקבות כתבה שפרסמתי בידיעות אחרונות על תולדות הכותל המערבי, לא זה בסדר, על תולדות הכותל המערבי, פנו אליי מהם פה חלק מהמרכיבים שנמצאים היום בבנייה ובטיפול, והם טענו שאין כמעט מבקרים פה אלא רק בראש השנה וביום ירושלים. כל פעם שאני נמצא פה זה מפוצץ באנשים, פשוט האנשים פה שמטפלים במקום הזה בתחום התכנון ועל הקרקע ומתחת לקרקע כנראה מנותקים מהמציאות, ומה שמניע אותם, מה? אוקיי, בסדר. אני יכול להגיד את השמות גם של האנשים שדיברתי איתם, עוד מעט אני אסביר למה דיברתי איתם. כמו שאתם רואים מאחוריי, יש פה לוחות בכניסה, הם ניצבים לצד שתי הכניסות לרחבת הכותל. זו הכניסה האחת, שבעצם היא שתי כניסות, הכניסה השנייה נמצאת שם. האתר הזה, שמשום מה חשבו שהוא אתר לאומי, ב-67 כבר מזמן לא אתר לאומי. זה אתר, זה רק אתר דתי, דתי יהודי, לא של ערבים. אתם לא תמצאו פה ערבים, לפי חלק מהשיחות שהיו לי פה עם ערבים שגרים ברובע המוסלמי, מקשים עליהם את המעבר פה ולא נותנים להם לעבור פה, וזה בעצם הופך להיות טריטוריה יהודית. ויש פה הוראות איך להיכנס, איך להתלבש, איך לזוז, מה לעשות, מתי לעשות, איך לעשות. זה בעצם הזירה היום של של רחבת הכותל. מי שמנחה אותה זה בעצם קבוצה של אנשים יהודים דתיים. לא, באופן רשמי מותר להם להיכנס, אבל אני שמעתי מהערבים עצמם שגרים פה, שלא נותנים להם, שמקשים עליהם את המעבר. הרי המקום הזה הוא בעצם ציר שמקשר בין הרובע המוסלמי עם השוק שלו, שזה שוק לא רק תיירותי, זה גם שוק אזרחי פשוט, ובין תושבי כפר סילואן שנמצא פה מעבר לשער האשפות מדרום אלינו. וזה פשוט ציר שלהם, והם מתקשים, הם לא עוברים בו, ובאמת אפשר לראות אותם ברובע היהודי עושים איזה סיבוב כזה, או ההפך, יותר גרוע, הם פשוט עושים סיבוב דרך שער האריות. אנחנו לא ניכנס לזה, זה סיפור בפני עצמו. הסיור במקור היה אמור להתחיל בכניסה לישיבת הכותל. אני לא יודע אם קיבלתם את המייל הזה שהביקור בכניסה לישיבת הכותל, ובעצם המטרה הייתה לספר איזה סיפור כלשהו, איך בעצם המעבר אמור להיות איך רצו האדריכלים, ואיך גם זה היה היסטורית הכניסה לרחבת הכותל, איך היא הייתה, איך רצו לשמר אותה, איך רוצים לשמר אותה או לייצר אותה. אבל בסוף כולם נפגשו כאן באופן טבעי. כן, אז פספסנו את המעבר הזה. שם רציתי להסביר גם על כל ההתפתחות המודרניסטית של הפיתוח של הרובע היהודי, שעליו אנחנו מסתכלים מלמטה. רציתי להראות אותו, איך הוא נראה מבפנים ואיך הוא מתוכנן, איך הוא היה מתוכנן גם בצורה רגישה. זאת אומרת, האדריכלים שהגיעו אחרי 67 היו רגישים למרקם העירוני של העתיק הזה, האורגני, משהו שפה ברחבת הכותל היום הולך ונעלם. וגם רצינו לעשות תצפית מעל הגג של ישיבת אש התורה, שזו הישיבה הגדולה שנמצאת פה. אתם יכולים לראות שם שני אנשים. זה כבר מסובך, זה עלייה. כשנגיע לשם כולם יזיעו ויהיו עצבניים, ולא כדאי. עדיף לרדת, לא לעלות. ולכן אנחנו נוותר, לא נורא. את הסיור הזה אפשר להעביר גם במשך, נראה לי, יומיים, שלושה. אבל כי יש פה המון המון מה להגיד. בעצם על כל חלק פה אפשר לדבר. למשל, למשל האזכור הזה, זו יצירה של יעקב אגם. יעקב אגם תכנן פה יצירה שלמה על הבניין הזה שבוצעה, וחלק גדול ממנה פורק. רק עליה אפשר לדבר איזה שעתיים, אבל סיור כזה אני לא יכול לדבר על כל דבר. אפשר רק לראות את העבודה הזאת של אגם, שאמורה לדלוק בעוד שעה. אבל בכל זאת אני רוצה להתחיל את הסיור מהחלק שבו רציתי להיכנס לרחבת הכותל, שזה לא מפה, זה משם. זה אמור להיות הסוף של גם של הסיפור של רחבת הכותל. אנחנו נתחיל אז בצד השני, אז בואו לשער השני של רחבת הכותל.
אני לא מתכננת ברחבה, אני מתכננת בקשת רובינסון. מה את מתכננת שם? אני מתכננת את עזרת ישראל. איך קוראים לך? חנה גריבת. ומי את עובדת? לבד? את עובדת לבד? לא הצלחתי למצוא מי תכנן את זה. האמת היא שלא כל כך השקעתי ברחבה הזאת את המחקר. כולם שומעים את ה... יכול להיות, אבל זה מעניין. אבל זה מעניין, אבל אנחנו... אבל זה יהיה מעניין, כי את תשלימי לי בעצם איזה חלק בתוך הסיור הזה. אפשר באמת, את יודעת את זה, שאפשר פה לדבר על כל דבר. רק על הקשת, או על עזרת ישראל אפשר לדבר, לעשות כנס של 3 שעות. שלום. רציתי לשאול אותך, אתה אמרת שאתה גרת פה ברובע. כן. כמה זמן? 4 שנים. אוקיי. ואיך זה היה מבחינתך, איזה חוויה טובה, מעניינת? לגור באתר תיירות, זה כמו בסיינה נגיד. כן. תמיד כשאני מסתובב גם באתרי תיירות, אז זה חיים אחרים. זאת אומרת, מי שלא חי את זה, לא מבין את זה. איך זה לחיות בתוך אתר תיירות. כן. זה בכל ההיבטים. רגע, יתנו לי פה לצאת. בוא נצא מפה. כן, אבל זה גם יהיה ככה שונה, זה גם יהיה שונה בעוד 10 שנים. כל דבר היום משתנה במהירות, בעיקר מקומות שיש אנשים שחושבים שהם יכולים לצבור כוח על חשבונם, ולכן כל דבר משתנה. יש בזה דברים טובים, וכמובן יש בזה דברים רעים. מה, אי אפשר לצאת מפה? המקום היחידי שכתוב בו את השם של האדריכל במתחם הזה, הגדול של רחבת הכותל, זה על השער. אתם יכולים לראות פה את השם של הלל שוקן והשותף שלו, משה לומבאוזו. זה המקום היחידי שמישהו השאיר את השם שלו, כי הקרן לירושלים תרמה את זה, והקרן לירושלים היא בעצם כחוק. שמה את השילוט של האדריכלים. אפילו כשהקרן לירושלים שמה כסף על גשר, הולכי רגל, כמו הגשר שיש על יד הסינמטק, אז כתוב את השם של האדריכל והמהנדס והקבלן והשנה, וזה דבר נהדר. זה בעצם כמו, אתם הופכים את המרחב הציבורי לאיזה גלריה, זאת אומרת, מי שיודע גם את השם, והיום עם גוגל אפשר כבר לדעת מה הוא עושה, דברים נוספים, כמו ללכת במוזיאון עם השם ולראות מה הוא עשה, ואפשר גם להתרשם. הלל שוקן, אז מקשרים את זה לעבודות אחרות שלו, ומה העמדות שלו, וזה מוסיף עוד רובד ל... ביקור במרחב. אוקיי, בסדר, תודה. יש את הרכבת, היא חוסמת לי את המעבר. הכל הולך פה ככה, כי אי אפשר, אין פה שום דבר ישר. זה מתלכלך מהנשק. מה? בחירה. מה בחירה? שהכל יהיה פה לא ישר ולא... לא, זה טבעי.
זה לא נורא, אתה יודע, כשאני צריך לעשות סיור, זה מה שזה יעשה את הבעיות. בואו נראה מפה. תתרחקו קצת ממני כדי שכולם יוכלו לראות ולא רק לשמוע. כולם פה? אוקיי. חילקו לכם חוברת קטנה שבגללה נוצר איזשהו בלגן. לקראת הסיור חשבתי, במקום שאני אעמוד כל פעם עם דפים ויסביר, אני אכין איזה חוברת נחמדה, נחלק לכולם ויהיו שם את התמונות, וכל אחד יהיה, וגם יהיה את המאמר שפרסמתי בזמנו ב-2011, לא התקנתי אותו, הוא נשאר כמו שהוא היה אז, למרות שמאז צברתי הרבה ידע. כולם פה? אז יש פה את המאמר, אחר כך תוכלו לשבת ולקרוא אותו, מי שלא קרא אותו, הוא היה באינטרנט בזמנו. יש פה מפה של הסיור שעשיתי, אתם יכולים לראות ש... אחד, זה היה ישיבת הכותל וחורבת בית הכנסת תפארת ישראל, את זה אנחנו לא נראה. מעלות רבי יהודה הלוי, זה המעלות האלה, אחד מהפרויקטים הראשונים שבוצעו אחרי 67 כדי להכניס את ההמונים שהגיעו לרחבת הכותל אחרי המלחמה. המדרגות האלה שיש פה, אחד מהעבודות הראשונות שבוצעו, אמורה להיות פה תמונה שרואים שאין שום דבר ברחבת הכותל, אבל את המדרגות האלה יש, רק רגע. הנה, עמודים לא ממוספרים, אבל פה יש תמונה. רחבת הכותל בסוף שנות ה-60, המדרגות האלה כבר נמצאות פה. זה מדרגות די מסיביות, וזה נראה כאילו זה הדבר האחרון שצריך לבצע פה, אבל זה היה הדבר הראשון שעשו אותו פה. אתם יכולים לראות שישיבת פורת יוסף, הפרויקט הגדול הזה שנמצא פה מאחורה, לא נמצא עדיין בקו הנוף. מה עוד פספסנו? אז כמו שאמרתי, את ישיבת אש התורה, ובעצם פה היה אמור להיות החלק השלישי, התחנה השלישית, הרביעית, שבעצם רגע לפני שאנחנו נכנסים לרחבת הכותל, רגע שכל הרחבה הזאת נפתחת אלינו, אנחנו בעצם פה נמצאים באזור ביניים, בין החומה העות'מאנית שנמצאת פה מאחוריי, לבין השער לרחבת הכותל, ישיבת פורת יוסף ממערב אלינו, והגן הארכיאולוגי ממזרח אלינו. השטח הזה שאתם רואים שהוא פנוי, הוא לא היה מבונה עד היום כמובן, והוא גם לא, רוב הסיכויים שהוא לא יבנו עליו. הסיור אגב הסתיים בשעה 8:15, אני אשתדל לעמוד בזמן הזה, אני יכול לדבר גם כמו שאמרתי עוד 3-4 ימים, אבל מה שאני אספיק אנחנו נדחוף לשעה ושלושת רבעי האלה, שעה וחצי. כשסולימן המפואר בנה את חומת העיר העתיקה במאה ה-16, השלטון בעצם השאיר את כל השטחים שצמודים לחומה פנויים. לכן היום אם תעשו את הסיור, וזה כדאי וזה מאוד מומלץ, זה עולה כמה שקלים לעלות על החומה ולהסתובב סביב העיר העתיקה, ויורדים בסוף בשער הפחים או שער הריות, כל פעם זה משתנה לפי המצב הביטחוני. אז אפשר לגלות שבעיר העתיקה יש המון המון מגרשי כדורגל, ממש מגרשי כדורגל ומגרשי כדורסל וגינות קהילתיות וכל מיני דברים שלא הייתם מדמיינים כמה מגרשי ספורט יש לילדי העיר העתיקה. הסיבה היא פשוט כי בתקופה הטורקית ואחרי זה הירדנים שמרו על זה גם, והיהודים כבר לא שמרו על זה כל כך, לא בנו על יד החומה מסיבות ביטחוניות, זה היה שטח שהיה שייך לממשל, ולכן כל האזור הזה נותר פנוי עד היום. רחבת הכותל, כל האזור פה היה שכונה של מוגרבים. המוגרבים היו מוסלמים מצפון אפריקה. סולימן המפואר, אחרי שהאזור הזה היה גם קצת מפגר וגם מלא במאבקים פנימיים וגם חיצוניים, החליט לעשות כמה שינויים, אחד מהם כמובן זו החומה שהוא בנה מסביב לעיר העתיקה. דבר שני שהוא עשה זה להביא בעצם את המוגרבים. הסיבה שהוא הביא את המוגרבים
והוא בנה להם פה את השכונה הזאת שהייתה צמודה לכותל המערבי. הסיבה שהוא הביא אותם זה כדי שיהיו לו משפחות חמולות נאמנות לשלטון שלו, שברגע שיצוצו בעיות עם התושבים המקומיים, הם יעמדו לצד הממשל ויגנו עליו וישמרו על היציבות, מה שאחר כך עשו כמובן, עשו כמה מאות שנים אחרי זה עם הקהילה הצ'רקסית. סולימן המפואר עשה עוד דבר אחד, הדבר השלישי שהוא עשה, זה בעצם הוא הקים את רחבת הכותל הראשונה. לזה נגיע אחר כך, אנחנו עדיין עומדים כאן. מה שאנחנו רואים פה, איפה שאנחנו עומדים, זה מעל רחוב ביזנטי. בתקופת בית שני, הרחוב לא היה כאן, הרחוב היה 80 מטר מכאן, צמוד לכותל המערבי. בתקופת בית שני, העמק, המקום הכי נוח ללכת בו, היה בעצם צמוד לכותל המערבי, ולאורך כמה מאות מטרים הוא ליווה את הכותל המערבי עד המצודה שהייתה בצפון בצפון ההר, והוא בעצם ליווה אותה. זה היה רחוב השוק. מסיבות שונות, משתי סיבות עיקריות, הביזנטים החליטו להטות את הרחוב הזה ולהעביר אותו לכאן, לאיפה שאנחנו עומדים פה, ב-80 מטר. אחת, בגלל שהרחוב היה הרוס, היו עליו הריסות של החומה של בית המקדש, של הר הבית. הכותל המערבי, מה שאנחנו רואים, הוא רק עד רצפת הר הבית. מעל רצפת הר הבית הייתה חומה שהגנה על בית המקדש, על הרחבה הגדולה. אותה הרסו, השאירו את הכותל, עוד מעט נגיע למה זה הכותל ומה זה החומה, ובעצם הם נפלו למטה, היה מאוד קשה להזיז אותם, זה היו אבנים ששקלו המון, להזיז אותם זה תובלה מטורפת, עוד מעט אני אגיע לעניין של התובלה, ולכן זו הייתה אחת הסיבות שהחליטו להטות. סיבה שנייה הייתה שינוי בתפיסת העולם האורבנית. תפיסת העולם העירונית עד המאה הראשונה הייתה מסוימת, והחל מהמאה הראשונה חל שינוי בעולם העתיק בתפיסה האורבנית. זה בא לידי ביטוי בהרבה היבטים. אחד ההיבטים הוא, שקשור לסיור שלנו, זה שהיה עד המאה הראשונה בתי המקדש בערים העתיקות היו מנותקים מהעיר. הם היו נמצאים על ראש גבעה שנמצאת מעל העיר, והאקרופוליס זה הדוגמה הכי טובה, והם לא היו מחוברים בכלל למרקם העירוני. החל מהמאה הראשונה הרומאים שינו את תפיסת העולם הזאת, והמקדשים התחילו להיות חלק מהעיר, גם בממדים שלהם, גם בנגישות אליהם, שזה היה היבט הכי חשוב. ולכן גם פה בעיר העתיקה, בית המקדש כבר היה מחוץ לסדר היומי, הרומאים לא מצאו בו עניין, ולכן הרחוב זז 80 מטר הצידה, ואנחנו עומדים על קטע שנחשף ממנו. קטע אחר שנחשף ממנו זה הקטע שנמצא בדיוק איפה שנפגשנו. כשעמדתי מאחורי הלוח הזה עם ההוראות, מאחוריו יש אתר ארכיאולוגי, זה בעצם הסוף של הסיור שלנו, ואנחנו נסיים שם. הרחוב הזה ממשיך, בשלב מסוים הוא פשוט הופך לרחוב הגיא, מי שמכיר, זה הרחוב שמגיע עד שער שכם. הרומאים בעצם יצרו כיכר גדולה איפה שהיום שער שכם, אפשר לרדת שם לאתר ארכיאולוגי, הוא סגור אני חושב היום, ושם עמד פסל גדול של הקיסר, ומשם התפצלו שני רחובות ראשיים, אחד מה שהיום רחוב הגיא, ורחוב שני זה איפה ששוק הפסמים ושוק הקצבים, שהם בעצם שני שווקים שנבנו על הרחוב, ובסוף מסיבות כלכליות החליפו לפצל את הרחוב לשניים כדי למקסם את הרווחים ממנו, ובעצם במקום ליצור שוק אחד רחב יצרו שוק שני שווקים מקבילים, וככה הכפילו את כמות החנויות והמסחר ברחוב. מה? כן, ברור שהיה שער, לא הייתה את החומה הזאת, זו חומה שבנו אותה במאה ה-16, זה לא היה פה הדבר הזה, היה פה מבנה של חומה לגמרי שונה, החומה שינתה את פניה לאורך אלפי שנים, אני מתאר לעצמי שהיא כבר לא תשנה את פניה, זה כבר חומה שהיא אתר מורשת עולמית, זה בעצם האתר מורשת עולמי הראשון שהוכרז באזור הזה של ישראל, זה הוכרז לפני 67.
נתעכב על שער האשפות, שער האשפות, השער שנמצא אחד משערי ירושלים והשער הדרומי ביותר והשער הנמוך ביותר בחומת ירושלים העות'מאנית. זה לא השער המקורי. השער המקורי היה שער כמו שער שכם או שער יפו שצריך להתפתל בצורה הזאת כדי להגן על על השער ולא לאפשר כניסה ישירה ככה כמו מלך או כמו אם שאפשר היום להיכנס פה עם אוטובוס. השער היה בעצם עם פנייה. בשנות ה-30 הבריטים החליטו להרוס אותו מסיבות ביטחוניות ולהגדיל את השער. אחרי זה הירדנים ב-64 הגדילו אותו שוב, ובשנת 84 הישראלים הגדילו אותו שוב בצורה כזאת שאוטובוס כמו האוטובוס הזה שעוד מעט יעבור פה יוכל לעבור דרכו. אבל הם לא פתרו את בעיית, ב-84 הם לא פתרו את בעיית הולכי הרגל, ורק 20 שנה אחרי זה, 15 שנה אחרי זה, הם פתחו פה את המעבר הזה בטענה שפה היה איזה שער קדום, וככה יצרו את השער הולכי רגל, אבל עדיין זה לא עוזר. ההולכי רגל ממשיכים ללכת דרך שם ולהסתכן ולהאט את התנועה. טוב, אנחנו נמשיך. אגב, אם למישהו יש שאלות, אני לא מדריך מקצועי, אם למישהו יש שאלות נוספות, הוא יכול לשאול אותי ואני אענה במהלך הסיור. ואיזה מפלס הם שמו את זה. זה נראה כל כך לא אמיתי. כן. כדי להראות את הממדים. כן, אבל זה כמה מטרים טובים מעל המפלס האמיתי. זה מייצג את חוסר נאמנות אני לא רוצה להגיד למקור כי שום דבר פה לא מקורי, אבל זה עוד יותר גרוע. זה כל כך מעוות. אנחנו נמשיך לרחבה. לא, הרחבה הזמנית לא תכננתי, תכננתי רחבה קבועה הרבה יותר יפה, שלא נבנתה. אוקיי. גם פה יש הוראות, שימו לב, יש פה הוראות איך להתנהג, שלא תתנהגו בצורה פרועה. גם קשורים מתחת ל... זה יום של מתחת ל... זה אנחנו ונחל שעשו השבעה. שלום.
מה זה? אלי אילן? טוב. המקום הזה שנראה כמו איזה גן אירועים כזה, רק חסר פה הבר שיפתחו ולהגיש משקאות, זה בעצם נקרא עזרת ישראל, עזרת ישראל. זה דבר שמייצג גם את ההשתלטות בעצם של אדוני הארץ על רחבת הכותל, ובעצם יצירת מרחב הומוגני, או שאיפה לפחות ליצירת מרחב הומוגני, שמדיר קבוצות שגם כן נוצרו בדיוק מאותה סיבה שאותו כוח, הם פשוט הצליחו להשתלט שם, זה, אבל אותה קבוצה של נשות הכותל הם בדיוק נובעים מאותם כוחות, זה בעצם שני כוחות שמנסים לתפוס את מקומם בשטח, ופשוט אדוני הארץ, שזה הקרן למורשת הכותל המערבי, היא בעצם הצליחה דרך, הקרן למורשת הכותל המערבי שייכת למשרד ראש הממשלה, ובעצם כמובן שהכוח של, בידיים שלהם, וכל מי שינסה לפתוח עליהם את הפה, כמובן ישתיקו אותם. לנשות הכותל היה קצת איזה כוח פוליטי בזכות מנגנון חכם, ובסופו של דבר הם קיבלו את השטח הזה, מתוכנן להם שטח יותר מתאים, אבל כמו שאתם רואים, זו לא רחבת הכותל ששם הם רצו באמת להיות חלק בעצם מהמתפללים, אלא הם קיבלו בעצם איזשהו, כמו בבית קברות, שהמתאבדים נקברים מחוץ לבית קברות, אז הם קיבלו משהו בסגנון, משהו מעליב. פה זה הארונות שלהם לתשמישי הקדושה, מה שברחבת הכותל זה פתוח והמקום נראה כמקום תפילה. פה זה נראה אחרת, כמו שאתם רואים. אני רוצה להתעכב פה על הדימוי הזה שמופיע בחוברת בעמוד הזה. זה שחזור של הפינה שמאחוריי, הפינה הדרום-מערבית של הר הבית בתקופת בית המקדש השני. זה שחזור, זה מבט פרספקטיבי על הפינה הזאת שמקובל על רוב החוקרים. במהלך השנים הדעות השתנו לכאן ולכאן, אבל החפירות לאט, גם יש חפירות, גם יש מקורות היסטוריים כמו המשנה וכמו הספר של יוספוס פלביוס שמתאר את בית המקדש. יש סתירות בין הכתובים, למשל במשנה כתוב שיש רק שער אחד בכותל המערבי, ויוספוס פלביוס מדבר על 4 שערים, היום יש 7 שערים. אבל להכל יש תירוצים. כמו שאתם רואים פה אפשר לראות 3 שערים בשחזור הזה בכותל המערבי. אנחנו בדיוק עומדים פה, המבנה הזה שפה רואים מדרגות גדולות, מה ששרד ממנו זה רק הקשת שמתחילה בעצם את המחלף, והיא נמצאת פה. קשת, קוראים לה קשת רובינזון על שם החוקר שחשף אותה. כשרובינזון הגיע אז האדמה כיסתה חצי עד גובה הקשת, וזה פשוט היה על זה אגדות, כל מיני אגדות מוזרות, שהכותל התחיל לזוז ודברים כאלה, ובכלל לא ידעו מה זה, ואז רובינזון בעצם פירש את זה כהתחלה של מחלף מעל מעל הרחוב התחתי שהזכרתי מקודם. כשהגיעו לעשות את המודל של הולילנד, אז חשבו שהיה פה גשר כמו פה, אבל אחרי שחשפו את האומנה פה למטה, שנשאה פה, היא פה, שנשאה בעצם את המדרגות, בעצם פה את הפינה של המערכת מדרגות האלה, אז הבינו שבעצם המדרגות האלה עשו פנייה וירדו לכיוון הדרומי, שמשם הגיע עיקר תנועת המבקרים להר הבית. אנחנו אחר כך נתעכב גם על שער ברקלי, השער הקטן הזה הוא לא כזה קטן, הוא 11 מטר גובה,
שנמצא בתוך רחבת הכותל, זה שער סתום, אבל אפשר עדיין לראות אותו. השער השלישי, ולמעשה גם הוא שני שערים, הוא שער השלישי והרביעי, זה שער, מה שמכונה היום שער השלשלת, הוא נמצא מעל קשת ווילסון. אנחנו לא נבקר בו, אבל אנחנו נדבר עליו גם. עכשיו אני אסביר על למה, מה זה הכותל המערבי, איך הוא נוצר. כל מי שהיה בסיור עם בית ספר אז למד את זה, ואני לא יודע אם להתעכב על זה או לא, זה נראה לי די ברור, אבל אני אסביר את זה כי זה האלף בית בעצם של הבנת הכותל המערבי. אם יש הר בצורה הזאת, והיה פה את הר המוריה, וצריך בעצם לבנות, רוצים ליישר אותו, אז בעצם צריך לבנות כתלים מכל הצדדים שלו ולהכניס פנימה אפר או לפתור את זה בדרך אחרת, ובעצם ככה מקבלים פלטה ישרה שיכולה להכיל בתוכה את כל האורחים שבאים לאותו אתר קדוש. ולכן הגדירו את רחבת הר הבית בגובה מסוים. הגובה הזה כנראה הוגדר על פי סלע, על פי הסלע של ההר המקורי, שהקודקוד שלו נמצא חשוף בתחתית של כיפת הסלע, בעצם נגיד כאן, ואז בעצם כל ההר, קו האפס של ההר נמצא כאן, וממנו לא משנה מה הגובה של השטח קרקע מסביב, מורידים את הכתלים. כשבנו את בית המקדש הראשון, בנו גודל של טק על טק אמה, יש מחלוקות מה זה הטק על טק אמה הזה, ואף פעם לא הגיעו למסקנה מה זה ה-500 אמה האלה, האם זה אמה, האם זה אמה, מה הגודל של אמה, האם זה האמה שלי, או שזה אמה של ענק, או של גמד, או של מי. כשאורדוס הגיע לבנות את בית המקדש השני שלו, למעשה היו שלושה בתי מקדש, היה בית המקדש הראשון, שעמד 500 שנה ונהרס. במאה השישית לפני הספירה, אגב גם מבחינת השנים יש מחלוקות, ולכן אם תפתחו ספרי מחקר על הר הבית, החוקרים כמה שהם יהיו מדופלמים, הם יתחמקו מהפרט הכי מרתק, זה חלוקת השנים, ולא, בדרך כלל לא אומרים את השנים האלה, אומרים מאה השישית, וגם על זה לא, בדרך כלל גם לא אומרים אפילו את החלוקה הזאת. המאה השישית לפני הספירה בנו את בית המקדש השני, אבל בגלל צמצום במשאבים כספיים, במשך כמה שנים, כמה מאות שנים, הוא היה במתכונת די דלה, וכשהורדוס הגיע, ולהורדוס היה חיבה מאוד גדולה לארכיטקטורה ולמבנה פאר, הוא החליט לבנות בית מקדש חדש, למעשה הוא בנה בית מקדש לגמרי חדש, ובנוסף, כחלק מההרחבה של הפרויקט, הוא החליט גם להגדיל את רחבת הכותל. ולכן הוא הרחיב את הר הבית לשלושה כיוונים, לכיוון צפון, לכיוון מערב ולכיוון דרום. לכיוון דרום הוא הרחיב אותו ובנה בעצם איזה סוג של אולם מוערך ומאוד מפואר, שבו הוא יכל לקבל אורחים מכל העולם, גם גויים, וכל שאר השטחים בעצם סופחו ממש להר הבית, ורק ליהודים היה אפשר להיכנס אליהם, לא להורדוס ולא לאורחיו רמי הדרג. יש פה תוכנית של הר הבית, אפשר לראות אותה כאן. כמו שאתם רואים, הר הבית הוא לא רחבת הר הבית, נגיד את זה ככה, היא לא מלבנית, אלא היא בצורת טרפז. כשהכותל המערבי הוא הכותל הכי ארוך, והרוחב שלו הוא, רשמתי את זה, אני לא תמיד זוכר, הוא 485 מטרים. ואתם יכולים לראות שבית המקדש שעומד פה במרכז, הוא לא בדיוק, הוא אומנם מבנה סימטרי, אבל הוא לא בדיוק יושב במרכז המתחם הטרפזי הזה, אלא הוא יושב ביחס לצפון ודרום באופן מובהק. והוא היה מוקף, זה היה מבנה שהיה מוקף בגדר בגובה של 20 מטר, שלא לכולם היה אפשר להיכנס פנימה, אלא רק לכהנים שיכלו, שהיו עובדים בתוך המקדש הזה ושם
הם עבדו מחוץ לגדר הזאת, בעצם עמדו כל שאר עם ישראל, ומי שלא היה יהודי יכל לעמוד עוד יותר אחורה, והיו שלטים שהסבירו שאסור להיכנס מעבר לשטח הזה לאותם גויים. הגויים היה להם שער משלהם, זה שער ברקלי שנעבור עליו אחר כך, זה אזור מאוד רועש איפשהו, ושם אני בעצם לא אוכל כל כך לדבר ולהסביר, אז זו ההזדמנות בעצם להסביר את התפקיד של כל אחד מהשערים להר הבית, כי זה קשור לכותל המערבי. השערים ש... בארץ ישראל, באותה תקופה של בית שני, חיו משערים שחיו כ-4 מיליון יהודים, והיות והעלייה להר הבית הייתה נושא מאוד מאוד פופולרי אצל העם, משערים שלפחות מיליון איש עד 2-3 מיליון איש הגיעו לפה בשלושת הרגלים להקריב את הקורבנות ולהביא את הביקורים ולפגוש אנשים ולעשות קניות ולעשות עסקים. ותתארו לכם, זה משהו שלא קיים היום, זאת אומרת, כמות כזאת גדולה של אנשים הגיעה לפה, זו הסיבה שהורדוס בעצם רצה להרחיב גם את בית המקדש, זו הייתה הזדמנות בשבילו גם להשפיע ישירות, לא רק על איזה כפר נידח, אלא ממש שאנשים יגיעו ושירושלים תהיה מרכז תרבותי, דתי, וגם של הממשל. בנוסף, פה באזור הזה הוקם הארכיון העירוני, וגם בית מועצת העיר, זה לא הייתה כמו היום שיש דמוקרטיה, אבל היה פה איזשהו עירייה שהייתה אחראית על כל המנגנון הענק הזה, היו גם מקוואות, הרימות של... היו פה מאות מקוואות שדאגו לטהר את האנשים לפני שהם עולים להר הבית, כי להר הבית אסור היה לעלות בלי שטבלת במקווה, וכשמגיעים לפה כל כך הרבה אנשים, אם זה מיליון או אם זה מיליונים, אז היה צריך כמובן פה איזשהו מנגנון מאוד משוכלל להעביר את כל האנשים האלה במהירות. רוב האנשים נכנסו בעצם מהשערים שהיו בכותל הדרומי, שזה היום נקרא שערי חולדה, זה שערים שהיום הם אטומים. חלק מהאנשים הגיעו דרך השער הזה, על זה יש מחלוקת, האם דרך השער שפה, שמעל הקשת, נכנסו גם אנשים לבית המקדש, או שרק אותם רמי דרג נכנסו בשער הזה. זה כמובן משהו שאף אחד לא יכול לדעת, כי אף אחד לא היה שם, ואין עדות לדבר הזה. שער השערים של הכותל המערבי לא שימשו את הקהל הרחב. שער ברקלי שימש כנראה את הגויים, ובעצם הם עברו מתחת לפני רחבת הכותל. הם נכנסו דרך מערכת של מנהרות לתוך איזה שטח שאליו הם יכלו להיכנס. והשער השלישי והרביעי, שזה היום שער השלשלת, משם המשערים נכנסו הכהנים שגרו באזור שהיום הוא הרובע היהודי, ואם היינו מתחילים את הסיור בישיבת הכותל, אז מתחת לבניין של ישיבת הכותל חשפו את כמה מהווילות של אותם כהנים, שזה היו בתי מידות מאוד מאוד גדולים ורחבים יחסית לבינוי שהיה באותה תקופה, והם בעצם הלכו על גשר שאתם יכולים לראות אותו כאן, ישר לתוך הר הבית, בעצם לנקודה הכי קרובה לבית המקדש. יש גם סברה שמשם גם הובילו את הקורבנות, הרי לא ייתכן שהקהל ייכנס לאתר הכי מקודש שלו מצד דרום יחד עם כל הבהמות שהוא הולך לשחוט, ולכן היה איזושהי כניסה תחורי קלעים שנכנסו דרכה גם השחקנים וגם כל הבהמות שהלכו, שרצו להקריב. אני אחזור רגע לכותל עצמו. כשבונים את המילוי הזה של הכיפה מול הכותל, יש כמה טכניקות בעצם לבנות את זה. ונתחיל עם הפנים. צריך למלות את החלל הזה. עכשיו מדובר בהמון המון אפר שאתה צריך למלות בין הקיר לבין הרחבה כדי שהיא תעמוד, אחרת היא תקרוס פנימה. לא היה קורות פלדה או ברזלים, לא הדברים האלה לא היו אז. ולכן הטכנולוגיה, היו שתי אפשרויות, או באמת למלא את החלל שנוצר באפר ואבנים ופסולת, או בעצם לבנות מערכת של קשתות. בחלק מהמקומות באמת מילאו את השטח באפר, אבל כמובן שהכמות הזאת לא התאפשרה, ולכן רוב השטח נבנה ממערכת של קשתות. הדבר הזה נתן כמה פתרונות. אחד, על פי המסורת,
היו פה קברים. עוד מעט אני אחזור לנקודה הזאת. הסיבה השנייה, זה יוצר לך מקומות תחסון. אפשר שם לאחסן דברים, אפשר שם לעשות מעברים קצרים. כשיש פה, כשהגיעו נגיד מיליון איש ואיזה כהן רוצה להגיע במהירות לנקודה אחרת, או איזה חייל או משהו כזה, אז הוא יכול פשוט לעבור מתחת לאדמה, אף אחד לא מפריע לו, והוא תוך שנייה מופיע בנקודה אחרת. פטנט כזה יש בקמפוס הר הצופים של האוניברסיטה העברית, יש שם מעברים תת-קרקעיים שבנו אותם בין 48 ל-67 בגלל שהירדנים שלטו, וזו הייתה מובלט, ובאמת כשהיה את הפיצוץ בבניין סינטרה לפני 12 שנה, אז היה מאוד קל להוציא את הפצועים ולהעביר כוחות לתוך מרכז הקמפוס דרך אותם מעברים, וגם באמת המעברים האלה שהיו פה בהר הבית עשו את המוות לרומאים, כי כשהיהודים הכירו טוב מאוד את המעברים האלה, ובמלחמה שלהם ברומאים הם פשוט השתמשו במעברים ופתאום הם צצו מפה, פעם הם ברחו משם, וזה מתועד אצל יוספוס פלביוס. הסיבה השלישית זה שלא הכל צריך להיות בקמרונות, אפשר גם לעשות בורות מים. מערכת המים בירושלים, כמובן שאין פה כל כך מקורות, חוץ מהגיחון שנמצא פה. מערכת המים זה מערכות מים זה דבר מאוד מאוד חשוב. לעיר, בטח כשהיא צריכה לקבל אורחים, כמו שאמרתי, מיליון איש, אז היו צריכים המון המון מים, וגם חלק מעבודת המקדש לשטוף את הרצפה, וזה היה גם חלק מהניסוך המים. היה צריך פה המון מים, ולכן הם השתמשו בבורות האלה. הבורות האלה חלקם לא נחפרו, לא נחקרו, ויש בתוכם בטח עתיקות וממצאים שלא לא נחשפו מצד אחד. מצד שני, הם יכולים לעשות בלגן אחד גדול, כי סך הכל מדובר פה באבן גיר, לא מדובר פה באיזה אבן בזלת או איזו אבן מינרלית חזקה, זה אבן גיר שנשחקת, ולאט לאט הבורות מים האלה שהם לא מתוחזקים מתחילים לשחוק את האבן ולהרוס אותה, ובעצם כל המערכת הזאת מתחילה להתפורר, האבן הזאת מתפוררת, זה אבן גיר סך הכל, וזה פשוט יכול לקרוס. ובאמת יש בעיות פה שלא יודעים איפה בורות המים, אף אחד לא עשה פה בדיקה, וזה עושה היום כאב ראש גם לוואקף המוסלמי, כמובן שאף אחד לא מדבר על זה, כי כדי לא להתחיל שהארכיאולוגים ידרשו, שאלה ידרשו, אז אף אחד לא מדבר על זה. פשוט יבוא יום והעסק פה, יהיה פה בלגן. אבל יש מהנדסים שמלווים כמובן גם מהצד הפלסטיני וגם מהצד של הארכיאולוגים, מלווים פה את ההר הזה ודואגים שבינתיים לא יהיה פה איזשהו נזק משמעותי. אני אחזור רגע לנושא של הקבר. כשאברהם אבינו בעקדת יצחק, הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח את בנך יחידך אל ההר ההוא, הוא לא אומר לו, לך ל... הוא לא נותן לו נון צדיק, הוא לא אומר לו, לך אל הר X, הוא אומר לו, לך אל ההר ההוא. מה זה ההר ההוא? הפרשנים טוענים שההר ההוא בעצם היה ההר הכי מפורסם באזור, וזה היה ההר הזה, הר המוריה, שבו בעצם היה פולחן דתי מאז ימי קדם, והפולחן הדתי בעצם היה פולחן אלילי, והיה פה קבר. ולכן הוא היה מפורסם, והייתה מסורת שיש פה איזה קבר, ולכן כשבאו לבנות את בית המקדש, המקום הכי קדוש ביהדות, שאסור להיות תמי מת, בתוכו היה צריך לצאת איזשהו פטנט, בעצם לחצות בין רחבת המקדש לבין אותו קבר שיכול להיות שהוא נמצא פה, ובעצם יצרו את המערכת קשתות האלה. זה אגב פתרון שהוא שמיש עד היום, למשל בהר הזיתים, בחלק ממנו בהתחלה חשבו לעשות איזשהו מעבר שהוא מאפשר גישה לכהנים, כי יש שם קברים, ולכן יצרו להם את המערכת קשתות האלה, גם עשו את זה בטבריה. הכביש 90 שמלווה את הכנרת מצד מערב, הוא בנוי על מערכת של קשתות על יד מלון גלי כנרת. אבל בהר הזיתים בסוף הפטנט הזה לא עבד, כי כבר לא ידעו איפה מה וזה, ובסוף ירדו מזה ולא עשו את הקשתות האלה. היות ושקט פה יחסית לבלגן שמתרחש שם למעלה, אני אמשיך לדבר פה, ואחר כך אני פשוט אסביר כמה דקות מעטות על יד כל דבר שעכשיו אנחנו מתעכבים עליו. אני רוצה עדיין להישאר, ללכת חזרה אחורה לשנת, להקמת בית המקדש השני, שהיה במאה הראשונה לפני הספירה, זאת אומרת לפני כ-1,200 שנה.
איך בעצם בנו את הקיר הזה. לפני כ-15 שנה עשו מחקר מאוד מאוד גדול על על איך בנו את הכותל, למה בנו אותו באבנים האלה, למה בגודל הזה, ואיך הרימו אותם לגובה הזה, מי הזיז אותם, כמה אנשים היה צריך כדי להפעיל את הפרויקט הזה, כמה כסף זה עלה, זה משהו שדווקא לא כל כך בטוחים בו, מה היו המקורות התקציביים אליו, איך הובילו את האבנים, מאיפה הובילו אותם. בקיצור, יש פה שרשרת שלמה שחקרו אותה כבר לפני 15 שנה ומשארים עד היום לא ערערו עליה. ביוספוס פלאביוס יש קצת כמה טקסטים שמתייחסים לזה, אבל לא שלמים. אבל לפי כמות האבן שיש פה ולימוד הטכנולוגיות בנייה שהשתמשו פה, אפשר ללמוד כמה זמן לקח לבנות את הפרויקט הזה. אז לפי החוקרים, העבודות להקמת הר הבית, כל הפרויקט הזה של הורדוס, לקח 8 שנים, הוא נמשך משנת 17, הוא התחיל בשנת 17 לפני הספירה, והוא הסתיים, הסוף שלו הטוטלי היה בשנת 9 לספירה, וזה הזמן שלקח, סליחה, משנת 17 לפני הספירה ועד השנת 9 לספירה, בנו את הפרויקט הזה מההתחלה ועד הסוף, אבל רק 8 שנים מתוכו לקח לבנות את בית המקדש עצמו. זאת אומרת, רוב הזמן לקח לחצוב את האבן, לשנע אותה לכאן ולבנות בעצם את הכתלים עצמם. אחרי שסיימו את זה, התחילו לבנות את בית המקדש ואת כל המבנים שיש בתוכו. לצורך זה הושקעו פה עבודה של 10,000, היו פה 10,000 פועלים, כשמשערים ש-6,500 פועלים פעלו פה מדי יום, לא כולם עבדו ביחד, ולכן מתוך ה-10,000 איש, חלק מתו, חלק הלכו, חלק לא היו צריכים אותם באותו זמן, לכן עבדו פה כ-6,500 איש ביום. היו פה 1,000 עגלות והוכשרו לצורך העבודה 1,000 כהנים, חלק מהמקדש נבנה על ידי כהנים, כי אי אפשר היה לבנות אותו על ידי גם האזורים הקדושים, פשוט לא יכלו לבנות אותו אנשים זרים שאינם כהנים. את האבנים האלה חצבו בעיקר במחצבות שנמצאות בצפון ירושלים, כי בעצם זה יצר מצב שאת האבנים אפשר היה לחצוב ולהוביל אותה בירידה לכאן. היו עוד 2 מחצבות, אחת במגרש הרוסים, ששם יש את מה שנקרא עץ באוג, מי שמכיר, בכניסה לבית המעצר, שזה משערים, שזה אחד מהעמודים לבית המקדש, שבמהלך החציבה נוצר בו סדק, ולכן הם פשוט הפסיקו את העבודה עליו, השאירו אותו שם והמשיכו לחלק אחר, ובעצם נותר לנו שריד אותנטי של אחד העמודים של בית המקדש, משערים שזה שייך לבית המקדש בגלל הגובה והפרופורציות שלו, שאף מבנה אחריו לא נבנה פה בגודל כזה. משערים ש84% כן, 84% מהזמה 84% מההשקעה בפרויקט הלכה בעצם על חציבה ושינוע אותם אבני כתלים, וזה רק מצביע על כמה שהפרויקט הזה היה, כמה השקעה ניתנה לאותה מערכת של כתלים. 6%, מה? אז זהו, הקדמתי תרופה על המכה. יש פה איור. פה בארץ אין עדויות לאיך שינו, איך בנו פרויקטים, אבל הרומאים על כל מיני עמודי ניצחון שלהם, כמו על יד בניין הסנאט ברומא, מי שמכיר, יש עמוד מאוד גבוה, ב-National Geographic היה מאמר לפני חודש, אני חושב, על העמוד הזה, ושם אפשר לראות גם טכניקות בנייה, ביניהם הטכניקה הזאת. אתם יכולים לראות פה 2 שיטות לשינוע אבן. היו 2 שיטות, אחת באמצעות עגלה פשוטה, או באמצעות איזושהי קונסטרוקציה עגולה שאליה דחפו את האבן פנימה ופשוט גלגלו אותה לאט לאט בעזרת שברים למקום עצמו. כשהאבן הגיעה לכאן נדרשו סך הכל 1.25 שעות כדי להציב אותה במקום שלה. זה הזמן שנדרש. מהרגע שהיא הגיעה לשטח ועד שהכניסו אותה למקום שלה, זה מה שנדרש. הכותל נבנה בשיטת בנייה יבשה,
פשוט האבן נושאת את האבן שמעליה, פשוט הניחו אותה במקום שלה. היו 10 אנשים שהפעילו בעצם מערכת של מנוף, שרואים אותו בתמונה הזאת. היו מרימים את האבן, היו מושכים את המערכת של חבלים, והאבן הייתה פשוט נכנסת. היה צוות שמשך את האבן והיה דואג להרמה של האבן, והיה צוות שדאג לדחוף את האבן, לסיים את הסיטוט, שהסיטוט יהיה מושלם, ולהציב אותו במקום שלו. לא השתמשו באבנים קטנות ליצור את הכתלים משתי סיבות. אחת, יצירה של קיר בגודל כזה עם אבנים קטנות היה לוקח הרבה יותר זמן, ואבנים גדולות, שזה נשמע לנו מטורף, כי כל אבן כזאת שקלה בין טון וחצי לשניים, היה פשוט יותר פשוט להם, זה חסך זמן, וזה גם יצר איזשהו ממד הרבה יותר מרשים, וחלק מהאבנים ששרדו בסיטוט המקורי שלהם מוכיחות את זה. בחלק מהמקרים, לא יודעים למה, הבנאים החליטו להרביץ לבנים הרבה יותר גדולות, גושי סלע הרבה יותר גדולים, ויש פה גוש סלע באורך של 12 מטר, יש פה כמה כאלה האמת היא, והמשקל שלהם מגיע כבר ל-20 טון, ובמקרה שלהם השתמשו ב3 מנופים כאלה במקביל, וככה הרימו את האבנים האלה למקום שלהם. קודם כל, הריבוע הזה זה דקורציה בלבד. היא נועדה בעצם, ברגע שהשמש פוגעת בכותל, היא בעצם יוצרת שבירה בקיר, ובעצם במקום לקבל איזה קיר מטוייך ולבן, את מקבלת קיר שאת רואה בעצם כל אבן, זה נקרא אבני גביל, אבנים מסוטטות, ובעצם את מקבלת איזשהו ממד מאוד מרשים, ותדמיינו שאז לא הייתה את הצמחייה הזאת, לא היו פה את התעלות האלה שאתם רואים פה שנחצבו בתוך ההר הזה, זה היה קיר ישר, שכמו שאתם רואים בתרשים הזה, זה פשוט היה קיר חלק ישר עם האבני גביל. הכותל בעצם נגמר במקום שבו מתחילה רחבת הר הבית, ומעליו הייתה עוד חומה, שלא יודעים מה הגובה שלה, משערים, שהיא בעצם הייתה החומה של המתחם עצמו, גם לשמור עליו שאנשים לא ייפלו, וגם כדי, זה היה בכל זאת אתר מקודש, וככה הם שמרו גם על האינטימיות של הפעילות שלהם. מסופר שאדריאנוס, שהיה נציב רומי, שישב בארמון למעלה, איפה שהיום מצודה דוד, הוא רצה להשקיף על מה שקורה בהר הבית, אז הכהנים בתור תגובה הרימו את החומה הזאת בעוד כמה מטרים, וככה גם מנעו את המבט שלו פנימה, כך שלא יודעים בדיוק מה הגובה של זה. העיצוב של זה, את זה כן יודעים. העיצוב של החומה של בית המקדש, הייתה, של כל החצר הזאת, הייתה עם סימון של כאילו עמודים, אבל זה רק דקורציה, זה לא באמת היו עמודים. ברגע שהרסו את החומה הזאת, הרסו אותה סופית במאה השביעית לספירה, הם פשוט נפלו למטה ואת השרידים שלהם מצאו, ולפי זה יודעים גם שזה היה בצורה, בעיצוב הספציפי הזה. כשהירדנים כבשו את האזור הזה, המקום הזה, פה איפה שאנחנו עומדים הייתה שכונה של המוגרבים, אבל כאן לא היה כלום. היה בעצם שדה גדול מאוד של, וואו, נראה לי שלא נוכל בכלל לדבר שם. כן, אבל שם, כשאני ארצה לדבר, זה עבוד. מה? כן, אבל כשהם צועקים, כשהם עושים טק, אני מקווה שהם ישתקו בשלב מסוים ויתחילו לפטפט ואז... בכל מקרה, הירדנים בנו פה בית ספר, שהיה פה ממש פה מאחורי הפינה הזאת. הבית ספר הזה ב-67 נכבש כמובן על ידי ישראל, והוא היה בעצם משכנה הראשון של ישיבת הכותל. ישיבת הכותל השתכנה שם עד שבעצם היא עברה לבניין החדש שלה בתחילת שנות ה-80, והבניין הזה מיד נהרס לטובת הקמת גן ארכיאולוגי. הגן הזה, בשונה לגמרי מהמדיניות שיש ברחבת הכותל, מייצג איזושהי תפיסה שהיום בחיים לא היו מקבלים אותה. זה בעצם, הם טענו, אנחנו, אין לנו
הארכיאולוגים שפיתחו את הגן הארכיאולוגי הובילו איזושהי אג'נדה שאמרה, לנו אין זכות על המקום. זאת אומרת, אנחנו לא נחשוף פה רק מקוואות, יש פה את המקוואות, לא נחשוף פה את השרידים של בית ראשון או בית שני, אנחנו ניתן פה גם מקום לשכבות אחרות בארכיאולוגיה, שכבות של אומות אחרות ששלטו פה בירושלים, והם בחרו לעצור בארמונות האומיים, זאת אומרת, בכיבוש המוסלמי, שם הם החליטו לעצור ולחשוף אותו, ובעצם לחשוף לפני המבקר כמה מהרבדים שהיו פה, ולא לרדת עד למקוואות של העם ששולט פה עכשיו. זו ראייה זרה לחלוטין לראייה שיש היום, שהכל צריך לחזור, רק לחשוף את מה שקרוב לעם היהודי, כי האזור הזה, מהטענה, זו הטענה שהם טוענים, לגויים, לנוצרים, למוסלמים, יש המון המון אתרים, לנו יש רק אתר אחד, אז בבקשה, תלכו קצת הצידה, תנו לנו לחשוף את את ההיסטוריה שלנו, כי אין לנו את כל העולם, זה האזור היחיד שאנחנו יכולים לחשוף. אז הגן הארכיאולוגי הוא בעצם שריד לאיזושהי תפיסת עולם שכבר לא קיימת, לא קיימת פה לצערנו. רגע, תציגי את עצמך. תציגי את עצמך. רגע, אז אני אתן לה את המיקרופון, שנייה. אני אדריכלית ירושלמית, אני עובדת הרבה שנים באזור, רציתי לשמוע על התוכניות החדשות, כאילו, לא משנה. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. שימו לב עכשיו, יש פה אדריכלית שמנסה לדבר, יש פה מואזין שמנסה לדבר, ויש פה איזה קצין צהל שמנסה לדבר, זאת אומרת, לאום, דת ותכנון מתנגשים פה, ובעצם כל הסיור הזה זה ההתנגשות הזאת. יש פה בעצם המון רבדים. רק רציתי להגיד שיש עיצוב לתקופות שונות. ברור. אם אנחנו נבוא לפה, בואו נמשיך לכאן. בעצם בתקופת בית שני נוצר רחוב ברוחב של 10 מטרים, זה היה הרוחב שלו, כשמשני צידיו היו הייתה רכבת של חנויות מהצד שצמוד לכותל, זאת אומרת צמוד לכותל נבנתה שורה של חנויות, אחרי 10 מטרים ברוחב של 3 מטרים, אחרי 10 מטרים נבנתה עוד שרשרת של חנויות, והיא בעצם המשיכה לצד הכותל לפי הביקוש באותה תקופה. הכותל מסתיים איפה שהאבנים הקטנות האלה נמצאות, מעליו בעצם היה את מה שראיתם עם העמודים, ובשלב מסוים פשוט במאה השביעית העיפו את החומות האלה של בית המקדש, ואתם יכולים לראות פה חלק מהשרידים שלהם זרוקים פה. גם הארמונות האומיים בנויים מהאבנים האלה, הם פשוט בשימוש משני כמו שתמיד עשו, השתמשו. מה שיש פה היום בעצם במקור בתקופת בית שני היה פה את הסתיו שאתם יכולים לראות, שזה אולם האירוח המפואר של הורדוס, והיום יש פה בעצם את המוזיאון של הר הבית, ששם יש את השרידים של הגלגולים השונים של כיפת הסלע, של אל-אקצה. המבנים האלה עברו כל מיני שינויים, חידושים, שרפו אותם, החליפו בהם עריכים, ובעצם במוזיאון הזה נשמרו למשל עריכי קרמיקה הביזנטים ששימשו את הכנסיית ניצחון שהייתה איפה שהיום אל-אקצה.
אני פשוט מתלבט, אני רואה שאני לא אוכל לדבר שם על עיצוב רחבת הכותל, אבל זה נראה לי, מה זה לא לעניין? כן, הבעיה היא שאני לא יכול להג... כן, אוקיי, בסדר. אוקיי, טוב, אני פשוט, יש לי בעיה, אני רואה שהחבר'ה שם של צה, האירוע הזה לא מסתלק משם, אז אני אדבר פה, אני אחזור חזרה לשם ופשוט נשב, אני אדבר, ואחרי זה אני אבוא. אבל אני מפחד שיש שם המון אנשים, אני לא יודע מה הולך שם. אוקיי, בסדר, טוב. אז אני אתן פה איזו הרצאה קצרה, ואז נעבור לשם ואני אסביר. בוא נשבר רגע. אני רואה שכל גם שאתה דיברת, אוקיי. טוב, אז היו פה המוגרבים בעצם עד 67. היה פה רחבת כותל בגודל של... כתבתי את המידות המדויקות. הייתה פה רחבת הכותל ש... בוא נעשה את זה ככה. היהודים גורשו מפה בשנת 70 לספירה, והאתר בעצם שהפך להיות האתר המקודש שממנו הם התפללו להר הבית, היה על הר הזיתים. הכובש לא נתן להם בכלל להיכנס למתחם הזה שנקרא ירושלים. קודם כל הוא החריב אותה לגמרי, הוא העיף מפה את כולם, כי פה הם עשו לו את הבעיות הכי גדולות, והוא העיף אותם לכל הרוחות. אספסיאנוס לא רצה להרוס את בית המקדש לפי האגדה, היה איזה אי הבנה בפקודות ובסוף מישהו, אחד מהחיילים זרק איזה אבוקה וזה נשרף, כמובן שאין תיעוד ואי אפשר לדעת באמת מי אחראי למה והאם זה באמת הוא עשה את זה, זה יכול להיות גם שזה נעשה לפני ונעשה אחרי. מה שיודעים זה לפי האגדה שמופיעה במדרש, זה שאספסיאנוס אמר למפקדי הצבא שלו, כל אחד מכם תהרסו את אחד מהכתלים של בית המקדש עצמו, של המבנה עצמו. כל אחד מהם הרס, חוץ מאחד, והוא לא הרס את הכותל המערבי. עכשיו, הכותל המערבי שמצוין שם, זה הכותל המערבי של המקדש, לא הכותל המערבי הזה. והמדרש אומר שהשכינה לא עזבה את הכותל המערבי מעולם. עכשיו, כשאתם נכנסים לרחבת הכותל, זה כתוב באותיות של קידוש לבנה, גם פה, גם שם, וגם כל הרבנים אומרים את זה פה ברחבה, והם תמיד אוהבים לדקלם את זה, אבל זה לא נכון. וזה פשוט שקר, הטעיה לחלוטין, כי מדובר בצורה מפורשת על הכותל המערבי של בית המקדש, של המבנה הזה, ששם היה קודש הקודשים. הכותל הזה זה קיר תמך, זו המילה הנכונה, זה קיר תמך של הר הבית. מה למה דווקא המערבי? כי הקודש הקודשים, ארון הברית, שהיה אחר כך ארון הברית נעלם, הוא לא היה בבית המקדש השני, אבל קודש הקודשים היה צמוד, כל המערכת הזאת של קודש הקודשים, המבנה של המקדש, קודם כל המקדש היה מבנה קלאסי, הוא לא היה רק יחידאי לפה, הוא היה בהמון עמים, אבל החלק הכי קדוש היה צמוד לכותל המערבי. ובעצם, גם היום, מבין כל ארבעת הכתלים, הכותל המערבי הוא המקום הכי קרוב לקודש הקודשים. היה שם ארון הברית, עם לוחות הברית בפנים, אבל בסוף בית ראשון הוא נעלם, לא יודעים איפה הוא, ובבית המקדש השני בעצם החדר הזה היה ריק. הייתה עדיין פעילות, הייתה בו בתוך הפעילות, אבל היא לא הייתה לפי הכללי טקס של הבית הראשון. ובעצם התפללו עד תקופה מסוימת על הר הזיתים, בשלב מסוים נתנו ליהודים להתקרב, בעיקר אחרי הכיבוש המוסלמי, והם התפללו מכיוון הכותל הדרומי, שם היה, ויש לזה עדויות, היהודים כשהם היו באים לבקר את הכותל המערבי, הם היו חוצבים את השמות שלהם ומבקשים בקשות וכל מיני דברים כאלה, או שהם היו חוצבים על הכותל המערבי את השמות ואת הבקשות, או שהם היו צובעים את זה בצבע, והדברים האלה שרדו על הכותל הדרומי, אפשר לראות אותם בגובה האדם, ואפשר לראות אותם גם בתוך רחבת הכותל המערבי, בעזרת הגברים. אנחנו לא ניכנס לשם היום, כי יש פה גם גברים וגם נשים, אז לא נתעכב, אבל בפעם הבאה שאתם הולכים לכותל המערבי, אני ממליץ לכם ללכת ולהיצמד לכותל ולראות שני נדבכים למעלה, ולראות את אותם כתובות, וגם בציורים ותצלומים שצוירו במאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20, רואים כתובות כאלה על הקיר. אם נתעכב פה על הלכה, זה סיור על הכותל המערבי, מבחינת ההלכה אסור לגעת בכותל המערבי, בגלל שהקדושה היא החל מהקו החיצוני של הכותל המערבי מתחילה הקדושה, ולכן אסור להכניס פתקים, אסור להכניס אצבעות, אסור לנשק אותו. אסור, ובטח אסור לחצוב בו, כי זה בעצם קרת אפילו, כי אסור להרוס. אבל הציבור היהודי
לאורך הדורות לא הצליח לשמור על הכלל הזה, ואתם יכולים לראות גם אנשים חרדים, לא את הרבנים, אבל גם אנשים חרדים פשוטים, מנשקים ונוגעים בכותל, את המסורת הזאת של הפתקים, זה בדרך כלל החרדים לא אוהבים, זה משהו שהשתרש יותר אצל הציבור הרחב והעממי, שלא מכיר את ההלכות, או אין לו דרכים אחרות לתקשר עם, עם, ה... עם מה שיש שם, לא יודע איפה שזה נמצא. הכותל המערבי בעצם עוצב על ידי על ידי האדריכל הטורקי כרחבה בגודל של 22 מטר על 3 מטרים, שסך הכל השטח של הרחבה היה 66 מטרים רבועים, שזה ממש ממש קטן, זה דירת שני חדרים, אבל זה היה ככה עד 67. אפילו היא קצת הצטמצמה במהלך השנים, אבל זה באופן כללי זה מה שהיה, היה איזה סטטוס קוו. המוגרבים פה שהיו בדרגה הכי נמוכה מבחינת החשיבות שלהם בעיר, בעיר הזאת, מצאו את היהודים כקורבנות נהדרים להתעלל בהם, ויש סיפורים מדהימים, יש, היה רב הכותל למשל, בשנות ה-30 ניהל יומן והוא מתאר שם בעצם את היחסים בין המוגרבים לבין היהודים, זה היה פשוט יחסי התעללות קשים ביותר, ויש תיאורים מאוד מפורטים גם של רב הכותל וגם של כל מיני אורחים שהיו פה, כמו למשל הקונסול האוסטרי, שמתאר פה איזשהו מאבק בין ילדה לבין זקנה, שהיא לקחה לה את הסידור ודרשה כסף והיה פה בלגן שלם ומרדף וזה, הם פשוט עשו להם את המוות. ב-67 בעצם בלי שום אישור מאף דרג הגיע לפה איזה קבלן, בגלל שמקליטים אותי אני לא אגיד את השם שלו, ופשוט עם דחפור הוא בא והרס פה את הכל, זה היו שני אחים, הם הרסו פה, הוא הפעיל עדיין פה בעיר, הוא אחד מהקבלנים הכי גדולים, גם אחראי להולילנד, והם בעצם, אחד מהם, והם בעצם בלי אישור מאף דרג הורידו פה את, את, את שכונת המוגרבים לראשונה, ובעצם יצרו פה רחבה אמורפית חסרת צורה. סליחה? כמה זמן לקח להם? אני חושב שחצי יום. אני חושב שחצי יום. משהו כזה. הם באו לפה מיד. תראי, ברור שלרצף את הרחבה לקח פה עוד כמה זמן, אבל את הגילוח הזה לקח להם חצי יום. יש פה, הבאתי, זה לא מופיע פה בחוברת, הבאתי פה צילום מספר שעוסק ברובע היהודי דווקא, אבל הם, בספר על הרובע היהודי דווקא הביאו את, את החלק הזה, שמראה בעצם את ההבדל, מה היה הכותל החשוף, הנה זה החלק הזה, ומה אנחנו היום חשופים אליו, כולל הנדבכים. ברגע שהרסו את הכותל הזה, את השכונה של המוגרבים, ועשו את זה בלי אישור של אף אחד, ובטח בלי התייעצות עם אדריכלים, בעצם נוצר מצב ש... מרחבה מאוד אינטימית של כל האנשים הזקנים זכרו אותה, זה לא היו כל כך אנשים זקנים, אבל הם זכרו את, את המסע הזה דרך איזה שביל קצר, קטן וצר לתוך רחבה, ואז פתאום אתה נחשף לכותל הענק הזה, פתאום הם קיבלו רחבה חסרת צורה ענקית, וזה יצר איזשהו בעיה בזיכרון של אותם זקנים, ולכן הייתה דרישה להנמיך את רחבת הכותל בכמה נדבכים, הנמיכו את זה בשניים, שלושה נדבכים, וזה מה שיצר את המצב הזה. אתם יכולים להעביר את זה דרככם ולהסתכל בזה. השלב השני, מה? הם ראו שיש להם פה הזדמנות חד פעמית לעשות את זה, אני מתאר לעצמי שהיה פה מעורב. טדי קולק לוקח אגב על עצמו את האחריות לנושא הזה. בספר, בביוגרפיה, באוטוביוגרפיה של מוטה גור, באחת מהן, הוא גם לוקח על עצמו את האחריות, אבל הוא היה קצת יותר ישר, אז הוא כבר אומר שזה היה משהו שככה נפל בין הכיסאות, גם שמעון פרס היה מעורב בזה, זה נפל בין הכיסאות ובסוף ביצעו את זה. זה גם הייתה נקמה בחבר'ה האלה שגרו פה בשכונה והתעללו, וגם זה היה הסמל בעצם של חזרה לשורשים, ועם ישראל מחברה חילונית שהתבססה לאום, פתאום הפכה להיות חברה דתית שחיה על רעיונות משיחיים, אנחנו כבר מרוחקים מזה ואני בכלל לא הייתי אז, אבל זה פשוט הכניס אותם לאיזה אמוק ופתח הם הורידו את המקום הזה. גם הדיון האדריכלי שהיה על רחבת הכותל היה שונה לגמרי מכל דיון אחר, ואני די מתמחה בדיונים האלה שנעשו לאורך השנים באדריכלות הישראלית, לא היה כזה דיון אף פעם על תכנון של פרויקט כלשהו בארץ. היו ריבים והיו מאבקים וזה שיקר וזה נגמר בית משפט, אבל כמו שהיה פה ברחבת הכותל לא היה אף פעם.
זה אמנם לא נגמר בבית משפט, אבל רק בגלל העניין שזה רחבת הכותל, אבל הם נאבקו פה בצורה מטורפת, עד כדי כך שפשוט לא נבנה פה, לא, בסוף לא הגיעו לפתרון. אבל בואו נלך בצורה מסודרת. אז ב-67 מיד הורידו פה את הרחבה הזאת. אתם יכולים לראות פה, קודם כל אתם יכולים לראות בתמונה הזאת, הבריטים שם, בגלל הסטטוס קוו, העמידו פה שני שוטרים, זו הייתה רחבה ממש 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 קטנה. אתם יכולים לראות פה תמונה של המתפללים ברחבה משנת 1910, ואתם יכולים לראות שיש פה איזה כתובת על, על הקיר, זה אחד מאותם אלה שהשאירו את השם שלהם פה, זה כתובות גרפיטי בעצם עתיקות שאנשים השאירו, חלק מהכתובות הן מאוד מאוד עתיקות, ונכתבו על זה מאמרים, רוב הכתובות העתיקות נמצאות בעצם בכותל הדרומי. אני אתקף פה על התמונות. רק להסביר את החשיבות של הפרויקט הזה פה של הכותל המערבי, כתב העת אדריכלות שיצא על ידי אדריכל לוני גרשוני, שזה היה כתב עת מצוין, שיצא במשך עשרות שנים עד פטירתו של לוני גרשוני, הקדיש את הגיליון של שנת 68 לירושלים. הוא לא עוסק בכלל ברחבת הכותל, אבל הוא דאג לשים על הכריכה שלו את התמונה החזקה הזאת, שאני חושב שמבחינה גרפית, אני לא יודע אם יש פה גרפיקאים, אבל עד היום זה בעצם, זה מאוד חזק הדבר הזה, ועל הכותל עצמו הוא כותב פה את המילה, את שם הכתב עת אדריכלות. הפרויקט הזה של עיצוב רחבת הכותל היה נושא שהיה קרוב לליבם של כל האדריכלים. התמונה הזאת אגב של הסתיו, זה בעצם מה שנמצא מאחורי הכותל. פה אפשר לראות תמונה ממש מכמה שעות אחרי שרחבת הכותל נכבשה. אפשר לראות איך הכותל נמצא, עדיין הם עומדים פה על בתי המוגרבים. וימים ספורים ממש אחרי שהמלחמה הסתיימה, כבר פורסמה בעיתון דבר כתבה גדולה מאוד, יש לי אותה פה, אפשר להיכנס אליה באינטרנט ולהוריד אותה באופן עצמאי ולקרוא אותה בעיון, היא מרתקת. והיא מראה בדיוק את קו השבר הזה של מרחב, המעבר ממרחב לאומי ישראלי, כלל ישראלי, למרחב דתי יהודי. מאמר של עידית זרטל, מאמר מצוין, שבו היא מראיינת כמה אדריכלים שכבר הספיקו בימים שעברו מאז החלפת הידיים של הכותל המערבי, הצליחו לקבוע עמדה מה צריך לעשות עם הכותל המערבי ואיך לעצב את הכותל, וגם הגישו סקיצות. היו הרבה יותר אדריכלים מאשר מה שהיא מביאה פה, אבל היא הביאה כמה מהקולות הצעירים. היא הביאה את מוטי בן חורין, שטען שצריך, מוטי בן חורין היה אדריכל יליד פתח תקווה, עם סיפור חיים מרתק, הוא היה אדריכל מאוד מקורי, הוא תכנן את מגדל המצודה, את מגדל ז'בוטינסקי בתל אביב, הוא תכנן את מגדל המגורים מעל דיזינגוף סנטר, הוא תכנן את בית אסיה, שזה אחת מיצירות האדריכלות הטובות ביותר, והוא בכלל אחד מהאדריכלים הכי מקוריים שפעלו בישראל, והוא בן אדם כבר בן 84, והוא עדיין ממשיך לתכנן בתים פרטיים, כל בית שלו זה פשוט בית ספר לאדריכלות, בעיקר בתים פרטיים היום, הוא פחות מתכנן מבני ציבור, והוא בעצם, בתור מישהו שהכיר את הרוב, את הכותל המערבי, ובתור מישהו שהיה חסר לו אותו מעבר צר לכותל המערבי, הוא בעצם יצר פה איזשהו שביל מאוד מודרניסטי, שביל ישר, בלי סיפורים, שנכנסים ישר, הולכים, פה הוא עשה איזה מקום לשירותים וחדרי קבלה, וכאן בעצם נכנסים לתוך רחבה עמוקה, שחושפת בעצם כמה נדבכים יותר עמוקים של הכותל המערבי, הוא אפילו מעצים אותו, את הכותל, ובעצם רואים את כל רחבת הכותל עצמה. עכשיו, בדיון שעידית זרטל מראיינת את מוטי בן חורין, מוטי בן חורין מתרעם, הוא אומר, מוטי בן חורין בן אדם חילוני לחלוטין, הוא טוען, זה סך הכל הכותל המערבי, זה קיר תמך, והוא אומר, תשאירו את הכותל המערבי כמקום מרכזי. אבל הר הבית זה בעצם המקום שאליו אנחנו בעצם משתוקקים להגיע, אבל בגלל שיש כל מיני סטטוס קוו וכל מיני דברים כאלה, ובינתיים לא ברור מה יהיה המצב של הר הבית, אני מדבר פה, זה ממש מדובר פה על אוגוסט של 67,
אז הוא אומר, בוא נתכנן בכל זאת את הרחבה כאתר לאומי, כאתר תפילה והתייחדות. זה בעצם הייתה התפיסה של כל האדריכלים האלה, לא כאיזה בית כנסת ענק, וככה נפתח אותו. אז הוא הציע את ההצעה הזאת. אחריו עידית זרטל, אגב את התרשימים האלה מופיעים בחוברת, אחריו הגיעו שלושה אנשים, סעדיה מנדל, עם תפיסת עולם לגמרי לגמרי שונה. סעדיה מנדל הציע, שהוא אדריכל לא יליד הארץ, אבל בשנת 60 הוא קיבל לידיו את פרויקט השימור הראשון בישראל, שזה היה, זאת אומרת, כשימור ממשלתי שידוע מראש שמתכוננים לפתח פה מרחב היסטורי, וזה היה פיתוח של יפו העתיקה, יחד עם אדריכלים כמו יעקב יער ואליעזר פרנקל. הם בעצם חידשו את יפו העתיקה ופיתחו אותה. חלק מיפו העתיקה זה לא בדיוק מה שהיה, הם בנו חלק מהבניינים, הם עשו שם ניסויים באיך בעצם בונים שפה מודרניסטית, ברוטליסטית, שימוש בבטון, יחד עם אדריכלות באבן מסורתית, ורנקולרית, ערבית. ובעצם זו הייתה הפעם הראשונה שבעצם ישראל, שתמיד התנקרה לערבים ולמסורת שלהם, בעצם איפשהו קיבלה אותם חזרה. כמובן שהניצנים של זה, אפשר למצוא את זה בעין הוד, פרויקט של האדריכל והצייר מרסל ינקו. ובאמת יפו העתיקה היא גם פרויקט בתכלס של מרסל ינקו, כי מרסל ינקו הביל אותם לשם, הוא בחר בהם והוא הביל אותם גם. הוא פשוט בשלב מסוים פרש והמשיך בעבודות שלו במקומות אחרים. מה שסעדיה מנדל מציע, זה בעצם איזשהו משחק של פלטות אלכסוניות, משהו מאוד מאוד פיסולי. אתם יכולים לראות את זה, שזה לא כל כך ברור. פה ברור מאוד איפה השביל ואיפה הרחבה נמצאת. אצל סעדיה מנדל הרעיון, יש לו יד מאוד טובה. סעדיה מנדל הוא רשם, הוא כמעט צייר, והוא ממש יוצר פה איזה שהם רמפות כאלה של עולים ויורדים. הוא מציע אפילו לפתח קצת את מה שנשאר משכונת המוגרבים עם שער המוגרבים שהיה פה, שיש עדיין. הוא מנסה לפתח את זה. כמו שאתם יכולים לראות, יש לו גם התייחסות, וזה נוגע למה שקורה היום ברחבה, ונגיע לזה בסוף הסיור. יש לו התייחסות למעטפת של הרחבה, מה של מוטי בן חורין. אין התייחסות. אגב, מוטי גר, יש לו דירה פה ברובע היהודי, בנקודה שמשקיפה על רחבת הכותל. הוא נמצא עכשיו בבית, וביקשתי ממנו שנבקר אצלו בבית, אבל הוא אמר שמגיעה אליו איזו קבוצה של פרויקט תגלית, ולכן הוא לא יכול, אז ירדתי ממנו. כן, יש אגב, כתבתי על זה במאמר באקסנט, תכתבו מוטי בן חורין רובע יהודי, אז תראו כתבה על הבית שלו, יש שם תמונות, והוא מספר את הסיפור של הבית שלו. יש לו סיפורים, אני לא יודע אם להאמין לו. הוא לוקח את הבית שלו עד ללפני 2000 שנה, הוא טוען שכשכבשו את הר הבית, את חורבן הבית, המצביא הרומאי עמד על איפה בדיוק איפה שהבית שלו, ויש לו הסבר מאוד שנשמע הגיוני כשהוא אומר אותו, כמובן שהוא לא היה שם. הצעה נוספת שהוגשה הייתה של השותף של סעדיה מנדל בחידוש הרובע היהודי, והיא הייתה של אליעזר פרנקל. אליעזר פרנקל היה בן של צייר, יצחק פרנקל, שחידש יצר את רוב האומנים בצפת, ואליעזר פרנקל היה שותף בחידוש, פרויקט חידוש יפו העתיקה יחד עם סעדיה מנדל, וגם פה בעיר העתיקה. הוא נפטר לפני שנתיים. לפני שנתיים הצעתי לאקסנט לעשות כתבה על ישיבת הכותל, חשבתי שאפשר להתחיל לעשות סדרת של כתבות שמסבירה את כל הפרויקטים ברובע היהודי, כי הם מאוד מעניינים. וניסיתי אותו, אני זוכר זה היה בפסח, ניסיתי אותו בטלפון והוא לא עונה לי, וניסיתי אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. מתברר שבאותו בוקר הוא נפטר, ובזה התפספסה ההזדמנות לדבר איתו. זה פרויקט מאוד מעניין, ישיבת הכותל, כי היא נבנתה בעצם על הרובע ההירודיאני, והיה שם איזושהי התייחסות לאדריכלות ולארכיטקטורה ולנוף סימבוליקה ולאבן ובטון ועד כל מיני דברים. והוא מת, ולכן לא ראיינתי אותו, וגם החלטתי לרדת מהכתבה. אוקיי? אליעזר פרנקל נתן תשובה מודרניסטית לחלוטין. הוא הציע ליצור בעצם איזושהי רמפה פשוט ישרה
כשיש בעצם חלוקה לשניים, יש בעצם חלוקה לשלושה חלקים ברחבת הכותל. כמו שאתם רואים, הם לא הכינו תוכניות וחתכים, הם הכינו פרספקטיבות ביד חופשית שמסבירות את הרעיונות שלהם, ואני חושב שהם די הצליחו בזה. הרחבה שלו בעצם מחולקת לשלושה חלקים, רחבת מבואה, שדרכה בעצם נכנסים לתוך כל המתחם הזה, רחבה שנייה קצת יותר גבוהה, שהיא רחבה של טקסים, של התכנסויות וכו', ורחבה שלישית בעצם הוא הציע, הוא קרא לזה אפילו קריפטה, בעצם לחפור את הכותל המערבי, את השטח של ליד הכותל המערבי, כמו שיש פה עד הרחוב ההרודיאני, עד הקרקעית, וליצור שם בעצם איזשהו מקום להתבודדות, הוא לא קורא לזה תפילה, אגב כל החבורה הזאת לא קוראת למקום הזה מקום של תפילה, איזשהו מקום שבן אדם מתכנס לעצמו, זכר השואה אגב היה אז הד ברקע, הם מרמזים על זה, הם לא כל כך מדברים על זה בצורה מפורשת, ובעצם זה יהיה מקום, בעצם יהיה איזה קטע כלשהו, כמו שהיה הכותל המערבי עד 67, ששם האנשים יוכלו להתבודד ולהיזכר ולחשוב, לעשות איזושהי מדיטציה עם הזיכרון שלהם. ההצעה הרביעית והאחרונה שהיא מביאה, והכי פחות אינטליגנטית, הייתה של האדריכל היחידי מבין האדריכלים האלה, שזכה גם בפרס ישראל, זה רק מראה מה שווים פרסים. זו ההצעה של אברהם יסקי. אני לא יודע איך היא צצה, יכול להיות שאחד מהעובדים שלו אמר בוא נציע את הרעיון הזה, ויסקי אמר בוא נלך וננסה, אולי נקבל פה פרויקט, כי זו הצעה מאוד לא אינטליגנטית. מה שהוא הציע בעצם לבנות בית כנסת ברחבת הכותל, אתם רואים את זה? יש לו פה הסבר, הנה פה, יש לו הסבר פה בטקסט, פשוט מראה כמה שהאינטליגנציה לא הייתה בזירה הזאת. הוא מספר שהכותל לא עניין אותו גם אחרי כיבוש, גם אחרי 67 הכותל לא עניין אותו, ופשוט, והם יצרו את הסקיצה הזאת אפילו לפני שהוא היה בכותל המערבי, ופשוט הוא החליט להתפלל לכותל, זה נראה לו מטורף. הוא כמובן הסרט, מי שראה את אודיסאה בחלל 2001 של סטנלי קיובריק, זה הסרט שנעשה אחרי שהכותל נכבש. אגב, סטנלי קיובריק היה יהודי, אני בטוח, אני לא אתפלא אם הוא הושפע ממה שקורה פה ברחבת הכותל כשהוא יצר את הסצנה הזאת של הקופים שמתפללים לקיר. ובעצם יסקי בעצם הציע בית כנסת עם סדרה של כיפות, הוא טען שזה עיצוב חסר, עיצוב לא אופנתי שבעצם יחזיק מעמד מאות שנים, ותמיד הוא אופנתי, כמובן שזה פרויקט מאוד מאוד מתאים לשנת 67, והיום זה פרויקט ארכאי לחלוטין. הוא מאוד מזכיר, מי שמכיר את הבית כנסת בקמפוס של בהדסה עין כרם, עם חלונות ויטראז' עם מגן דוד, זה משהו הזוי לחלוטין. יסקי לא עשה את זה לא לפני ולא אחרי, רק פה בסקיצה הזאת יש לו איזה יסקי, איזו הזיה כזאת, ולכן אני חושד שלא יסקי אחראי לסקיצה הזאת, אלא אחד מהעובדים שלו אמר בו אולי נזכה פה בפרויקט. אתם יכולים לראות שיסקי גם כן יוצר פה שכבות, מפלסים, ומחזיר את הרחבה, אמנם לא של 3 מטרים, אבל הוא מחזיר פה את הרחבה שאליה אותה כל כך זכרו טוב. הוא, למשל, להבדיל מאחרים, יותר רציני, הוא אפילו יוצר חתך שמסביר את הרעיון שלו, ובכתבה הוא דואג שהחתך שלו יופיע בכתבה. עידית זרטל, שהייתה עיתונאית אינטליגנטית, מסיימת את כל הכתבה המרתקת הזאת. האם הבניין הגדול שהתפללו בו לא ימעיט את חשיבותו של הכותל ויעשה אותו לדבר צדדי? כמובן שזו שאלה ברורה מאליה, לא היה צריך את זה. היא שואלת את זה בכל זאת, וזה ברור שהתשובה היא כן, ואין שום צורך. מה? זה היה חי, זאת לא נפטרה. לא הבנתי. רגע, אנחנו מדברים על 67, עדיין לא מחליטים מה הולך להיות פה. כן, רגע, בואו נתקדם. עוד שנייה. מוזיאון ישראל נחנך ב-1965, בדיוק הקיץ חוגגים את שנת ה-65
מוזיאון ישראל, יש שם תערוכה 1965. לא הייתי בתערוכה הזאת עדיין, למרות שכתבתי עליה, אבל מה? שנת ה-50, מה אמרתי, 40? שנת המוזיאון נחנך ב-65, בניין ברוטליסטי, שתוכנן על ידי מנספלד ודור אגת, שזכו עליו גם בפרס ישראל. את הגן, שגם היה יצירה מדהימה, אותו תכנן אדריכל יפני שהיה אז צעיר יחסית, אחר כך הוא התפרסם עוד יותר, איסאמו נגוצ'י, כנראה שהיו פה קשרים טובים בין ירושלים לבין נגוצ'י, והזמינו אותו גם לתכנן את רחבת הכותל. פה בעצם פורצת, פה פורץ בעצם הרעיון של השואה. עכשיו, אני חושב שנגוצ'י בטח עשה מחקר קודם, לפני שהוא בא לפה לתכנן את הדבר הזה, והוא בעצם שאל כל מיני גורמים בעיר, בירושלים, בראשם את טדי קולק, שעמד בראש הקרן לירושלים, שבגלגול הראשון שלה הקימה את מוזיאון ישראל, הוא בטח שאל אותו מה צריך לעשות עם הכותל המערבי, והתוצאה שלו הייתה בעצם להקים איזשהו סלע שחור גדול שיסמל את החור הגדול של השואה. של מק, זה בדיוק מה שקורה פה בסופו של דבר. זאת אומרת, האדריכל היפני מביא לפה את מקה למרכז הכותל המערבי. כמו שאתם רואים, הוא לא עושה שום דבר חוץ מזה. בעצם הוא יוצר פה איזה כמו שהוא עשה ברמה הרבה פחות טובה, אני חושב, ולא מפותחת. כמו שהוא עשה באתר של מוזיאון ישראל, ששם בעצם זה כאילו איזושהי טופוגרפיה כזאת עם מרפסות שעולות למעלה. פה בעצם הוא יוצר איזושהי רחבה גדולה, ובמרכז שלה יש איזושהי קאבה כזאת גדולה, שאני לא יודע מה הוא ציפה, שהתפללו אליה, לא ברור, ואיזו. ומי שרוצה להתפלל, שילך כמו שהיום, ליד הכותל המערבי. אני רוצה רגע לחזור צעד אחד אחורה. מיד אחרי 67, היה פה פרץ אדיר שלא ציפו אותו, של המוני עם ישראל שבאו לכותל המערבי, נאלצו תוך רגע לפרוץ דרכים, להרוס בתים, והאוכלוסייה הגיעה בעצם מאזור הר ציון, והיה פה בלגן שלהם, כולם הגיעו לפה, וזה הרתיח באופן שהיה שונה לגמרי מהתפיסה שהייתה פה בארץ, שהייתה, כולם היו בתוך אופוריה. זה תפס את פרופסור ישעיהו ליבוביץ', שפרסם מאמר, שנראה לי שטעות שלא הבאתי אותו פה, כי הוא מעניין מאוד, כי בדרך כלל זוכרים רק את הכותרת של המאמר, שאני לא יודע אם הוא כתב אותה, או שכמו שנהוג היום, שהעורך ניסח אותה, והוא קרא למקום הזה דיסקו כותל. כי הפריע לו מאוד שבעצם הפכו את הכותל ממקום אינטימי של מדיטציה, של התבודדות, של זיכרון, שבן אדם נפגש עם עצמו, הפכו את זה בעצם, איבדו את ההזדמנות הזאת והפכו את זה למקום המוני. הטקסט שלו הרבה יותר רך מהמונח הזה דיסקו כותל שנשמע מקומם. הטקסט שלו הרבה יותר ברור ומובן. אני חושב שהוא נגיש באינטרנט, אני קיבלתי אותו, יש לי אותו, את הטקסט המקורי, הוא פורסם בזמנו, אני חושב, או בעיתון דבר או בארץ, כל הזוכר. ובעצם הוא התעונן על הדבר הזה שקרה לכותל המערבי. בשנת 2007 יצא ספר אוטוביוגרפיה שכתב שרון רוטברט על אברהם יסקי. אברהם יסקי תכנן את מה שראיתם, את בית כנסת הזה, וכמה שנים לפני כן הוא זכה, בתור אדריכל מאוד מאוד צעיר, הוא זכה בתחרות יחד עם השותף שלו פובזנר, הוא זכה בתחרות לתכנון רחבת כיכר מלכי ישראל, לפני שנבנה בכלל בניין העירייה. ובספר של רוטברט הוא הציג את שתי התמונות, הוא לא הציג את התמונה הזאת, הוא הציג תמונה אחרת, אבל הוא הציג את התמונה הזאת של חברי בני עקיבא חוגגים ביום ירושלים 1974. מתחתיה הוא הציג תמונה זהה לחלוטין של חברי בני עקיבא חוגגים בשמחת, בהקפות שניות ברחבת כיכר מלכי ישראל, ובעצם רואים את ההקבלה. הוא לא הראה את הבניין של העירייה, כי הספר עסק ביסקי שתכנן את הכיכר, ולא במנחם כהן שתכנן את בניין העירייה. לקח עוד 8 שנים עד שמישהו ייגש לכתוב את הספר על בניין העירייה, זה הייתי אני, ושם בעצם כבר התייחסתי יותר לנושא הזה. כמובן שמנחם כהן לא אהב את ההקבלה הזאת היום שעשיתי, אבל אי אפשר להתעלם מזה. כי רחבת הכותל, אמנם זו רחבה מאוד מאוד מוגדרת, זו רחבה עם פסדות מוכתבות מראש, כל האדריכלים שתכננו את הפרויקטים מסביב
היה להם חזית מוכתבת, הם לא יכלו לבנות באיזה גובה שהם רוצים, הם לא יכלו לעצב איזה מרפסת שהם רוצים, היה עיצוב קבוע לבניינים, והיה גם צורה מוגדרת מאוד לכיכר הזאת, ולכן נוצרה ככה כיכר מלכי ישראל שהיא מאוד מאוד ישרה, והיא כולה פונה בעצם לכותל המערבי, שבמדינת ישראל של 1956, כשאז מנחם כהן זכה בתחרות, עדיין הדת לא שלטה, לא היה את הכותל המערבי, ומי ששלט זה בעצם, או מי שרצו, או מי שחלמו שישלוט פה, זה הבירוקרטיה. ולכן את מקום הכותל תפס הבניין הזה, בניין המשרדים, שהיה בניין מאוד מאוד גבוה יחסית לאותה שנה, 56, הבניין נחנך רק ב-65, אבל ב-56 כשהוא הציג את זה, חשבו שהוא ירד מהפסים, בחור בן 24 מציע כזה דבר והצליח לגבור על כל שאר המתחרים, שכל טובי האדריכלים התחרו בתחרות, אבל כל פעם שאתם הולכים לעצרת או להפגנה ולא משנה אם מכבי זכו או שבגין עושה עצרת בחירות, מאחוריו התפאורה היא בעצם בניין אדמיניסטרטיבי שנראה קצת, מזכיר מאוד את, באופן מחשיד את הכותל המערבי שגם עכשיו היום אנשים פונים אליו ומכוונים, ובאמת הייתה ביקורת מאוד קשה על מנחם כהן, על ההצעה שלו שבעצם הוא יוצר פה בעצם סגידה לאדמיניסטרציה. אז כבר בזמן אמת במוסף תרבות וספרות של עיתון הארץ היה דיון בין אדריכלים ואומנים ופוליטיקאים על הנושא הזה, איך השופטים נתנו לבניין אדמיניסטרטיבי להפוך ככה בעצם לכותל מערבי, לא הזכירו את המילה הזאת אבל ברור שזה הדהד שם. שאר ההצעות שהתמודדו מול מנחם כהן היו בניינים שמאוד הושפעו מבית הוועד הפועל, שנחנך ממש באותה תקופה והיה נחשב לפרויקט הדגל בישראל, הוא היה מאוד מאוד עכשווי, וכל האדריכלים האחרים שהציעו את ההצעות שלהם הציעו הצעות דומות לפרויקט שם, זאת אומרת לפרק את בניין העירייה לכמה בניינים נמוכים שעומדים אחד אחרי השני. מנחם כהן אמר לא, אני בונה בניין אחד גבוה של 12 קומות ושם אני מרכז את כל משרדי העירייה. אגב, במאמר מוסגר, את מועצת העיר הוא תכנן לבניין אחר שנמצא, שהיה מתוכנן על יד, אבל מסיבות מסוימות הבניין הזה, החלק הזה בסוף לא נבנה. כן. מבחינת פרופורציות, הגודל של הרחבה כאן. אנחנו עכשיו מגיעים לשלב הזה. קברניטי המתכננים הבינו שצריך בכל זאת לטפל ברחבת הכותל ולא רק שמוטי בן חורין וסעדיה מנדל ויסקי יזרקו הצעות בשמיים, והם החליטו להקים ועדה שתתחיל לנהל את הסיפור הזה. כמובן שכל הזמן המשיכו לזרום הצעות איך לתכנן את הרחבה הזאת. בשנת 67 התקיימה בטורונטו תערוכה עולמית מאוד מאוד גדולה ומרשימה, אחת מהתערוכות הכי מרשימות שהוקמו במסגרת התערוכות העולמיות, ואחד הפרויקטים הכי מרתקים שנבנו שם היה על ידי אדריכל שהיה כבר קנדי באותה תקופה, משה ספדי, שהוא היה יליד חיפה, בא ממשפחה שמקורה בסוריה, ובגיל צעיר הם פשוט היגרו לקנדה, והוא בעצם קיבל לידיו בתור בחור מאוד צעיר לתכנן שכונת מגורים שהיא הייתה מתועסת, זאת אומרת כל חתיכה הייתה, זה כמו לבנות, בנו מבנה אחד ופשוט עם הנוף הרכיבו אותה ותוך כמה ימים יש לך שכונת מגורים. זה עד היום נחשב לאחד מהפרויקטים הכי אקסקלוסיביים שם, ויש לזה אפילו אתר אינטרנט, אפשר להיכנס. בקיצור, הוא קנה את עולמו, זה נחשב פתאום אדריכל ישראלי, הפך להיות שם דבר בעולם. ישראל הקטנה באותה שנה, 67, הפכה להיות מדוד המלך הקטן, הפכה להיות שמשון הגיבור. וכשהוא הציע הצעה פה לטיפול ברחבת הכותל, זה הדליק מאוד את טדי קולק, ונרקם רומן ממושך בין טדי קולק למשה ספדי, שאת השאריות שלו אנחנו אוכלים עד היום בכל מרחב שאנחנו נמצאים בו, החל מהטיפול בעצם ברחבת הכותל, שהתוכנית של משה ספדי נקברה סופית, ואפילו משה ספדי כבר לא מתייחס אליה לחלוטין, ועד תכנון עירוני, עד הרמה של איך מעצבים רחוב וכיכר,
כשהשיא שלה היה בעצם, זאת אומרת, אחרי שהוא תכנן את הרוב, אני מדבר על ההתפתחות, זה המשיך אחר כך מתוך ההצעה שלו לרחבת הכותל, זה המשיך החוצה מה לעשות עם כל השטח הזה שנמצא מחוץ לשער יפו ועד העירייה, והוא הציע הצעה שטדי קולק כמובן חיבק בשתי ידיים, לבנות את שכונת ממילה, שכונת הרפאים הזאת, ומהצד השני להקים איזשהו מרכז מסחר ותרבות, שהיום זה נקרא פרויקט אקירוב. כל הטיפול הזה באבן ירושלמית, זה שם זה התחיל כל הסיפור הזה, ואחרי זה ספדי האהוב והאהוד, האדריכל הבינלאומי, שכל הפרויקטים העירוניים שלו נזרקו לפח, הוא תכנן המון פרויקטים בעולם של איך לתכנן ערים, כל הפרויקטים בכל המדינות ניתחו, רק בישראל קיבלו אותה, וככה הוא תכנן בעצם את מודיעין. והוא מספר את זה אגב בעצמו, יצא לפני חצי שנה ספר שספדי בעצמו הוציא אותו, היה שותף בהוצאתו, וספדי בעצמו שם מספר בלי בושה, שהוא הציע את ההצעה הזאת, את המודל שעל פיו הוא בנה את מודיעין, הוא הציע בכל מיני מדינות, באף מדינה לא קיבלו, חוץ מהעם היהודי החכם, שהוא קיבל להקים את מודיעין, ואפילו היום הערבים, כשהם מקימים את רוואבי, הם מקימים את המודיעין שלהם, והייתי שם וראיתי את זה, הם קיבלו את ההשראה, את המרכז המסחרי שלהם, הם קיבלו מפרויקט, מהמדרחוב של אקירוב, הם קיבלו את ההשראה לעיצוב, אמר לי את זה במפורש האדריכל הפלסטיני מרמאללה, הוא אמר לי, זה המרכז המסחרי האהוב עליי, ועוד כך אני מעצב את המרכז המסחרי ברוואבי, ואת העיר עצמה הם הקימו על פי מודיעין, והכל התחיל פה, פה ברחבת הכותל. מה בעצם ספדי הציע? ספדי היה מסודר, וכנראה גם לפי הפרוטוקולים הוא היה בהתנדבות, אבל הוא השקיע המון המון בתכנון הזה. היו לו, אני חושב, עשרות הצעות, גלגולים להצעה שלו איך לפתח את הרחבה הזאת, וכמובן שהוא לא הלך בקטן, הוא הלך בגדול, הוא אמר, אני לא מתכנן רק את הרחבה, אני מתכנן כבר את כל הרוב היהודי. מדובר על 69, זאת אומרת, אז הוא ממש נכנס חזק לתוך הפרויקט הזה, ובעצם אתם יכולים לראות פה, בשתי ההצעות האלה, איך ספדי לא מסתפק בעיצוב של רחבת הכותל, אלא הוא גם מתכנן את הרוב היהודי. כמובן, אני הולך אל הסוף, התוכנית הזאת נקברה, ספדי לאורך כל השנים לא אהב את זה שנקברה, הוא בנה לעצמו, הוא ביקש ממשרד השיכון לקבל חלק מהשטח ברוב היהודי, ועליו הוא בנה בעצם חלק קטן מהחזון שלו, החלק הזה הוא מורכב ממספר דירות, הוא גר שם, הוא החזיק בדירה אחת כזאת, אני חושב שהוא עזב אותה לפני כמה חודשים, אבל הוא החזיק בה עד לפני, בוודאות הוא החזיק בה עד לא לפני הרבה זמן, כי אני ראיתי אותה מבחוץ, אפשר היה, מהדירה של מוטי בן חורין, אפשר היה להשקיף פנימה על העיצוב פנים, זה מאוד מעניין, תמיד ביקשתי מספדי להיכנס פנימה, הוא לא נתן לי לצערי, הוא לא נותן לאף אחד למעשה, אני לא ראיתי שום עדות לדירה הזאת. מה שמעניין בדירה, בעיצוב פנים לא ראיתי, אבל מבחוץ אפשר לראות, הוא יצר בעצם, 67 הייתה שנה שבה יחד עם הכיבוש של העיר העתיקה ונפילת החומות בין מזרח ומערב, בעצם נכנס לז'רגון האדריכלי הקשת, שהייתה עד אז מוקצה מחמת מאוס, כמו החומוס וכמו עצי הזית וכמו האבן. פתאום התחילו לחזור כל האלמנטים האלה וגם הקשת, ואחד האנשים שהחזירו אותם הכי בגדול היה משה ספדי, והוא בעצם יצר לא סתם קשת, אלא חלון שאתה בעצם יוצא החוצה עם חלון זכוכית שנראה כמו אמבה וכמו איזשהו זכוכית שקופה, ובעצם אתה מוציא אותה, מזיז אותה ככה, ואז בעצם אתה יוצא החוצה, זה פטנט כזה על מסילה, שאם לא מתחזקים את זה, זה נהרס, וכשתעמדו ברחבת הכותל, אפשר לראות מצוין את הפתחים האלה וגם את החלון הבודד בדירה של משה ספדי. יש פה, אני חושב, תמונה אחת שרואים. הנה, פה אתם יכולים לראות לוחמי מחתרת ברחבת הכותל על רקע בתי הרובע היהודי 1979. אפשר לראות פה את הרובע היהודי בשיא בנייתו, ואפשר לראות את הפרויקט של משה ספדי עדיין בשלבי בנייה. היה בעיות ברובע היהודי בגלל שכל בניין, כל פרויקט היה צריך לחפור חפירה ארכיאולוגית, אז זה עיכב מאוד את הבנייה,
ורק ב-73 בעצם התחילו לבנות את הבנייני מגורים הראשונים ולהכניס אותם במהירות. וכשהולכים פה אפשר לראות את זה, זה כל כך מוזנח בחודשים האחרונים שאני חושד שמשה ספדי מכר את הנכס הזה ולא מתחזק אותו יותר. אם אני רוצה לחזור רגע לתמונה הזאת, אם תשימו לב, יש פה תמונה מ-1910, תמונה הזאת, עכשיו אולי קצת בחושך, לא כל כך רואים אותה טוב, אבל פה בעצם בתמונה הזאת רואים מבט מתוך השטח שהיום הוא רחבת הכותל, זה מבט בעצם לתוך הרובע היהודי. מה שרואים פה זה את הבתים של שכונת המוגרבים, ואת הפריסה הזאת של הרובע היהודי שיושב על איזשהו מצוק טבעי. אתם יכולים לראות שהבינוי הזה, גם ב-1979, אחרי ההרס הירדני ואחרי הבנייה היהודית, הישראלית, הבינוי הזה נשמר, האופי הזה נשמר. פה אחר כך בנו גם את ישיבת הכותל ואת ישיבת פורת יוסף. משה ספדי אגב תכנן את ישיבת פורת יוסף, והם עדיין שמרו על העיצוב הזה. עכשיו השעה 8, אנחנו מגיעים לסוף, אני רוצה להגיע לבית הליבה, לנושא של בית הליבה. בית הליבה בעצם שובר את כל המשחק הזה. לקראת העבודה על החוברת הזאת, רציתי להציג את בית הליבה. בית הליבה זה פרויקט שאמור לאכלס את המשרדים ועוד כל מיני אולמות פונקציונליים לאירועים של הקרן למורשת הכותל היהודי. ולפי עיתון הארץ, שהקפיד תמיד לדווח מה קורה פה בכותל המערבי עד לפני חצי שנה, הבנתי ש... הפרויקט הזה תכננה אותו עד הקרמי, אבל בעקבות הפרויקט הזה שתפס אור מאוד שלילי, היא החליטה לפרוש מהפרויקט. היא תכננה את הגשר שמוביל לשער המוגרבים, היא תכננה משהו שנקרא בית שטראוס, שזה מבנה של משרדים ושירותים והכניסה למנהרות הכותל, שאנחנו נפגשנו בכניסה אליו, זה לא מבנה כל כך מעניין, והיא תכננה את בית הליבה שעכשיו נמצא בדיון. ביקשתי ממנה, הייתי בטוח שזה קבור לפי הדיווחים של עיתון הארץ, ומתברר, והיא אומרת לי, ביקשתי, אמרתי לה, אני רק רוצה את זה, אנחנו היינו בקשרים מאוד טובים, עד אז. אמרתי לה, אני רוצה את זה לחוברת, תני לי את ההדמיה, הייתי בטוח שהעסק קבור. והיא אומרת לי, לא, אני לא יכולה. הבנתי שיש בעצם איזשהו מאבק, שאנחנו נמצאים בדיוק, התקשרתי בדיוק בשבוע, שזה היה השבוע האחרון להגשת התנגדויות לוועדה המחוזית. ואז הבנתי שיש פה משהו מלוכלך מתחת לקרקע, וכדאי לבדוק. והתקשרתי למתנגדים לתוכנית, גיליתי מי המתנגדים, וגם הם סירבו לתת לי חומרים. אמרתי פה, זה מטורף, ועיתון הארץ לא מדווח, תמיד עיתון הארץ דיווח, מה קרה פתאום? הבנתי שמשהו פה לא בסדר. ובעיתון ידיעות אחרונות, אני כותב לאקסנט, שזה איזושהי זרוע בתוך מערכת, בידיעות אחרונות, שזה עיתון שמעניין אותו רק חדשות, הם נדלקו לגמרי מהסיפור הזה, גם ערוץ אחד, ואמרו לי, יאללה, תלך על זה. אז כמובן שאת החצי יום שהוצאתי על הוועדה המחוזית כיסיתי בכתבה, אבל בעצם יצרתי בעצם בלגן. הייתי בוועדה המחוזית, צילמתי את כל החלופות, עוררתי את כל המתנגדים, וגם מי שלא התנגד, עוררתי אותו, כל מיני ארגונים של ארכיאולוגים, וכל מיני מתנגדים שהבאתי לבעצם עוד רעיונות, בעצם איך להתנגד, כי הם התנגדו על כל מיני שטויות, הם התנגדו על זה שהבניין שלה יסתיר להם את הנוף, שהם נמצאים מאחורה. אבל זה לא הבעיה של הבניין הזה, כי הבניין הזה הוא בעצם הורס את המבט הזה. ברגע שהוא יהיה, והבאתי פה את הפרספקטיבה שעד הקרמי בעצמה מראה אותו, הנה פה, אתם יכולים לראות שבעצם המבט הנהדר הזה, שבעצם חושף לעיני המתבונן מהרוב היהודי, ולא משנה אם זה גבר או אישה, הוא בעצם הורס לו את כל המבט הפנורמי הזה על כל הבינוי שיש בהיקף. אתם כבר לא תוכלו לראות את הרבדים, וכששאלתי את עד הקרמי, רגע, איך את עושה כזה דבר? אז היא הבינה כבר שעליתי עליה, והיא אומרת לי, תראה, כשאני נכנסת לרחבה, אני כבר לא זוכר את המילים שלה, היא חזרה על זה פעמיים, כשאני נכנסת לרחבה של הכותל המערבי, זה נראה לי כל כך מכוער, כל כך טיפשי, כל בניין נראה אחרת, כל חלון נראה אחרת, הכל צריך להיות שם מסודר. הרגשתי לרגע שאני מדבר עם איזה אדריכל פשיסטי ברומא הדואה, אבל לא, זה היה פה בישראל, אבל זה בכל זאת עד הקרמי. זוכת פרס ישראל, והיא מחזיקה עדיין בתפיסות האלה, וזה אני חושב מרתק. יש בזה משהו מאוד יפה, משהו אני גם חושב מאוד חינוכי. אני חושב שכשהפרויקט הזה ייבנה, אני חושב שאדוני הארץ שבעצם מימנו אותו, והקשר ההדוק שלו עם משפחת קרמי ועם הארכיטקטורה בעצם, שנתנה יד לדבר הזה, כי אף אחד לא פצע על זה פה.
זה בעצם מייצג את את המשבר שבו נמצאת בעצם החברה הישראלית, גם בממד הפיזי שלה, באחד מהמוקדים המרתקים ביותר, שזה רחבת הכותל. הדיון על התוכנית הזאת, הבניין הזה ייבנה, כי הקרן למורשת הכותל המערבי היא קרן של משרד ראש הממשלה, וכשהחבר'ה האלה מחליטים על משהו, הוא יבוצע, ולא משנה מי יתנגד וכמה יתנגד, הדבר הזה יבוצע, וכל האלה שמתנגדים ומתלוננים, הם יכולים לחפש את המקום שלהם. יושב ראש הוועד הישראלי לאונסקו, פרופסור מייק טרנר, שהוא בן אדם מאוד מאוד נחשב בעולם, מבחינת הידע שלו והניסיון, נבעט בצורה הכי גסה שיש מתפקידו שבוצע בהתנדבות בעקבות ההתנגדות שלו לבניין הזה. וגם הארכיאולוגים שדיברתי איתם אמרו לי שמאוד היה קשה להם להתמודד עם הפרויקט הזה, כי עד הכרמי התייחסה אליהם כל כך בזלזול שהם פשוט לא יכלו להתמודד עם כזאת עם כזה דיון, ולכן הם ירדו ולא רצו להגיש התנגדות בהתנגדות הקרובה. בעקבות הכתבה נוצר מצב שכן יגישו התנגדות, אבל כמובן שזה לא שווה, זה רק יעשה עוד רעש ועוד כתבות, המפסיד הגדול בזה גם יהיה עד הכרמי, שבעצם אני יפרסם אחרי זה עוד כתבה שבעצם תסביר את כל הארכיטקטורה שלה לאורך כל 45 שנות הקריירה שלה, שבעצם בית הליבה הוא פרויקט מפתח ביצירה שלה. התוכנית והחזית של בית הליבה היא תוכנית חזרתית שעד הכרמי חוזרת אליה בכל הפרויקטים שלה, אבל הפרויקטים שלה שיש להם אופי מבצרי, כשהם מבוצעים בבאר שבע או בתל אביב או בזיכרון יעקב, זה נראה איזשהו אזכור לתכנון עתיק, וזה מראה על איזשהו אינטליגנציה. אבל וזה שהיא חוזרת על הרעיונות שלה, אני חושב שיש בזה משהו מאוד יפה. כמו אצל אומנים כמו רוטקו או קופרמן, שהם חוזרים תמיד על הרעיון שלהם. אבל כשרואים את בית הליבה, רואים שהרעיון שלה מאוד דל ומאוד חסר, וכשהעיצוב המבצרי שלה בעצם נשתל בתוך האזור המבצרי ממילא, שזה הרובע היהודי שממנו בעצם היא שואבת, העיר העתיקה שממנו היא שואבת את השפה העיצובית שלה, מבינים כמה שזה ריק מתוכן, וכמה שבעצם יש פה הרבה רוח ופחות תוכן ומחשבה, ובעצם אפשר לראות את כל הפרויקטים שלה, איך בעצם הם לא כאלה אינטליגנטים כמו שאפשר לטעות ולחשוב. רגע אחורה אני רוצה ללכת. במה היא פוגעת למעשה? בעקבות כל המאבקים האלה שהיו בין האדריכלים, בסוף החליטו לא להחליט, ולקחו את האדריכל שהיה יועץ של משרד הדתות לתכנן את רחבת הכותל. קראו לו יוסף שיינברגר. זה אחד מהאדריכלים הכי מרתקים. זה אדריכל חרדי, ניצול שואה. הוא לא ניצול שואה, הוא עלה לפני השואה. שבעצם עבד ותכנן בתי כנסת וגם תכנן מקוואות, והוא היה בן אדם מאוד נעים ונוח ולא פוליטי, והחליטו לתת לו לתכנן את הרחבה בצורה הכי מינורית שיש. מה שהוא עשה זה, הוא פשוט אישר את הרחבה ויצר, חילק אותה לשלושה חלקים. כמו כל ההצעות האחרות, הוא בעצם יצר רחבה של כניסה, שאליה דרכה נכנסים, אפשר לשים בה איזה שער שיש בקרה. אחרי זה יש שער של התכנסויות, בדיוק איפה שעכשיו החיילים עומדים, או אם אנחנו היינו מגיעים לעשות סיור, אז היינו עומדים שם והייתי מסביר שם. והחלק השלישי זה בעצם איפה שאנשים מתפללים ומתבודדים עם המחשבות שלהם. כשבין כל מפלס ומפלס הוא יצר הפרדה של כמה סנטימטרים בודדים, לא עולם שלם, אלא כמה סנטימטרים בודדים. וגם הוא יצר עיצוב, הוא מאוד אהב אומנות, בדרך כלל בבתי כנסת שלו, כל בית כנסת שלו היה עם איזו יצירת אומנות שהייתה חלק בלתי נפרד מהארכיטקטורה. תמיד כשנכנסים לבית כנסת שלו, הוא אף פעם לא שכפל את עצמו, תמיד הבתי כנסת שלו היו מאוד מרתקים, אני תמיד אוהב לבוא אליהם, ואני מזהה אותם תמיד מרחוק כבר, כי זה הפלסטיות שלו, והשילוב שלו אומנות, והחומריות שלו, היא אמנם תמיד שונה, אבל היא תמיד, אין אדריכלים כאלה, לא היו כאלה אדריכלים, הוא אדריכל כמעט ולא מוכר. המאמרים היחידים שנכתבו עליו, אני כתבתי אותם. ויש עליו גם ערך בויקיפדיה שגם אותו אני כתבתי. בכותל המערבי הוא לא הכניס אומנות, אבל הוא עשה מחיצה מאוד מאוד יפה, שחוסלה ונעלמה.
גם כן, עוד פעם, מההשתלטות הדתית על המקום, הוא בעצם יצר מחיצה של שני קבלים מברזל שנראים כאילו מדלדלים עם הרוח, ועליהם יש איזה מנורה, אבל אפשר לראות פה גברים, נשים, בשנות ה-90 זה לא מצא חן בעיני הקרן למורשת הכותל המערבי, העיפה את זה ושמה לוחות מתכת שאף אחד לא יראה לא את זה ולא את זה, ובעצם יצרה את הניתוק הזה בין הרחבה העליונה לבין הרחבת המתפללים, בין הגברים לבין הנשים, וכמו שראיתם פה בתמונה, בעבר גברים ונשים התפללו זה לצד זה, בלי שום מחיצה ובלי שום הפרדה, גם פשוט התפללו ברחבה זה לצד זה, אבל עוד פעם, אנשים מתבדלים, אז בהתחלה זה התבדלות מינית, אחר כך זה התבדלות פוליטית, חברתית, דתית וכולי, אמונית, ובעצם הדבר הזה גם נמחק. בית הליבה בעצם הולך לפגוע ברחבה הזאת על ידי זה שבעצם הוא הולך לבנות מבנה מסיבי על שטח הרחבה, ובעצם היום כשאתה נכנס לרחבה שהיא בצורת האות רש, אתה נהנה מכל המשחק, מה שהיא קוראת לו מכוער, זה בעצם איזשהו חוסר סדר, אבל זה יוצר, יש סדר מאוד מאוד יפה ומאורגן ומאוד ייחודי גם למקום הזה, לרחבה הזאת, לשטח שעוטף את הרחבה, ואפילו ישיבת אש התורה שנמצאת פה, ואם היינו, אז הייתי מצביע עליה והיינו אמורים לעמוד על הגג שלה, שהיא עמדה על המצוק, וכשבאו לחדש את הבניין, לא לפני הרבה זמן, לפני 10 שנים, אז הם עדיין שמרו על האופי בצורה מוצלחת. זאת אומרת, גם היום עדיין יודעים לעשות את זה. אז נכנסת לרחבה הזאת, ואתה רואה שאין פה איזה מוקד, אבל אז כשאתה פונה, אז נחשף לך לאט לאט הכותל, ואתה מבין שזה המוקד, גם בלי שאתה יודע שזה הכותל המערבי. אתה קולט שזה המוקד, ובעצם המפגש הראשון שלך, או המפגש השני והשלישי והרביעי, הוא תמיד מרגש כל פעם מחדש כשאתה פתאום נכנס לרחבה. אני משער שאין פה עוד מישהו שראה את הכותל המערבי עם הסמטה הזאת שמסתרכת בין בתי שכונת המוגרבים עד לקיר הזה שהתנסה. כולנו מכירים את המודל הזה של הכותל הענק הזה, ולכן אין לנו כבר את הרומנטיקה הזאת של הסמטה עם הכותל שמוטי בן חורין גם ניסה לשחזר ב-67, אלא יש לנו את המפגש עם הכותל העצום והגדול הזה, וזה משהו שהצליח יוסף שנברגר בתוכנית שלו המקורית בעצם לשמור על זה. הטעות של שנברגר הייתה שהוא השאיר פה המון שטח פנוי לאנשים לפגוע ברעיון הזה, ולכן זה היה עניין של זמן עד שמישהו יבוא ויתקע שם את הבניין שלו, ובדרך כלל מי שתוקע את המבנה שלו זה מי שיש לו כוח, ואני מרגיש שהקרן הזאת זה בעצם איזשהו גוף שרוצה לצבור כוח, וזה בעצם הדרך שלו לצבור כוח על ידי השתלת הבניין הזה. זה לא בניין ציבורי, מי שחושב, למרות שזה כאילו שטח חומי. מה? מה הייעוד שלו? הם טוענים, כמובן שמחר בוקר זה יכול להיות אחרת, הם טוענים שזה יהיה בעצם במפלס התת-קרקעי יהיה אתר עתיקות, שיהיה פתוח לכולם, כך הם טוענים. אם זה יהיה פתוח לכולם, אז למה הבניין לא יהיה פתוח לכולם? לא הבנתי את זה, הם לא יצליחו להסביר, למרות שזה מבנה ציבורי. המבנה יאכלס ספרייה, כאילו שחסרות ספריות פה באזור, והיום עם הפלאפון מי צריך ספר. יהיה משרדים, יהיה חדר למדריכים, שמדריכים פה סיורים, יהיה חדר התכנסויות ואודיטוריום. יש אודיטוריום, לא יודע, חסרים בשבט הכותל, בשבט הכותל יש אודיטוריום שכל אחד יכול להזכיר, לא יודע, מה צריך את זה, ודווקא פה, ולמי זה יהיה? זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות, אם הבנות האלה פה רוצות לעשות שם טקס, אני רוצה לראות אותם לעשות שם טקס. מה? איזה תוכנית? קודם כל, היה פה מאבק בשנות ה-70 מי ישלוט בכותל המערבי. טדי קולק רצה שהעירייה, שקרן ירושלים תפתח אותה, שהממשל יפתח אותה, לא, שהעירייה תפתח אותה, ומשרד הדתות השתלט עליה בסופו של דבר, ובסוף משרד הדתות הקים את הקרן למורשת הכותל המערבי, שעברה לידיים של משרד ראש הממשלה, והיא בעצם מנהלת פה את כל המערכת הזאת, מחזיקה את הארכיאולוגים בביצים, וכל המערכת הזאת בעצם מנוהלת על ידה. היא עושה דברים מרשימים, למשל עד לפני כמה שנים בודדות, כשהיית הולך לכותל המערבי, היו נדבקים אליך שנוררים שמבקשים כסף, בצורה הכי דוחה שיש, לא יכולת לעמוד 20 שניות בלי שהם נדבקים אליך,
והם הצליחו להעיף את כל החבר'ה האלה החוצה. זה פשוט אסור, והם שומרים על זה, הם שומרים על סדר שלא היה בחיים ברחבת הכותל, סדר מופתי. הכל מפוקח, מסודר, כל הפתקים, הם אוספים את הפתקים, הפתקים לא נשארים, הם אוספים את הפתקים כל כמה זמן וגונזים אותם, או לא יודע, לוקחים אותם מפה בכל מקרה, ומאפשרים בעצם לאנשים לשים פתקים חדשים. זאת אומרת, מהבחינה הזאת, המשטור של המרחב הזה הוא מופתי ומדהים, וכמו כל המשטור של המרחב שאנחנו חיים בו משני צידי גדר ההפרדה. ומצד שני, הם בעצם, אתה רואה שהם רוצים לצבור כוח. כשאתה רוצה לצבור כוח, אתה לא תיקח איזה אדריכל צעיר פישר או איזה אדריכל חמוד וחביב, אתה תיקח אדריכל פרס ישראל, אתה תיקח אדריכל כוחני שתכנן שאת בית המשפט העליון שמשפחת רוטשילד עומדת מאחוריו, אתה תיקח אדריכל חזק שמפחדים להתחיל איתו. אתה תיקח את משה ספדי, אתה תיקח אותה, אז הוא לקח אותה. והלך לו. זה היה רעיון נכון מאוד, ועובדה. כשהבניין יעמוד, הוא בנה כבר את בית שטראוס, הם בנו את הקונסטרוקציה הזאת, בסוף זה ייבנה מה שיהיה פה, הגשר הזה. וגם בית הליבה ייבנה איך שהם רוצים, ואם הורידו להם 15 מטר בהצעה שלהם או 3 מטרים, הם בסוף יבנו גם את ה-15 מטר האלה, אם לא השנה, אז עוד שנתיים, ואם לא עוד שנתיים, אז עוד 10 או 15 שנה. אני רוצה להראות עוד פנטזיה שלא נבנתה, כי פשוט הקרן למורשת הכותל המערבי, מי שעמד מאחורי זה לא הצליח לשכנע את הקרן למורשת הכותל המערבי לבנות את זה, אבל בין השאר היה רעיון לבנות על המחקם, המבנה שניצב מצפון לרחבת הכותל, היה רעיון בעצם לבנות איזשהו מבנה עם ייעוד דומה, תכנן אותו האדריכל גדעון חרלאפ, פרויקט ממש שבער בעצמותיו, הוא ניסה לקדם אותו בכל מיני דרכים, לא הלך לו. והוא לא בנה את זה, הוא עשה הדמיה מאוד מאוד מושקעת ויפה, אבל כמו שאמרתי, זה לא הלך לו. ההצעה של ספדי גם נגנזה, אם קודם הזכרתי שהיה דיון אדריכלי מאוד ער על הרחבה של הכותל, אז אני אזכיר שהיו שלושת האדריכלים הכי בכירים בתולדות האדריכלות הישראלית במאה ה-20, עמדו בראש הוועדה הזאת, שזה היה אברהם יסקי, זה היה אריה שרון וזה היה יעקב רכטר, זה היו גם כן אדריכלים שהפרויקטים שלהם אולי שנויים במחלוקת, אבל הם צברו המון כוח, הם ידעו, זה היו אדריכלים שידעו, אם אתה קיבלת פרויקט הם ידעו גם לזרוק אותך החוצה ולדאוג שהפרויקט יהיה שלהם, ככה מספרים לפחות, ולקחו אותם כדי לקדם את זה, ובאופן מפתיע הם לא הגיעו למסקנה, ולכן התוכנית של ספדי שכן התקבלה על הרשויות ירדה ולא מומשה לחלוטין. חוץ כמובן מאותו מתחם מגורים שספדי דאג לבנות לעצמו. יסקי, שרון וקרמי. לא, יסקי, שרון ורכטר. כן. כאן אני מסיים את ההסברים שלי. אנחנו יכולים לעבור עכשיו על יד שער ברקלי. אני יכול להצביע עליו שתבינו איפה השער הזה. אני אעבור ויראה איפה שער, איפה יהיה בית הליבה, ומשם ניפרד איש איש לדרכו. מה? מה? בעתיקבה, כן. מה שלומך? למדת בצלם, נכון? איפה אתה עובד היום? תמה. נכון, ראיתי אותך שם. זהו, אנחנו נסתובב, כי היום הם דפקו לי את העסק. לא, נדפק לי העסק מכל הכיוונים, כי התכוננתי להתחיל את הסיור בכניסה לישיבת הכותל, ודפקו לי את זה. אז הפסדתי את כל הדרך. אוקיי, אני שמח. אני מתלבטת עם מקום מתל אביב במיוחד, כי אני כל יום בא עכשיו לסיורים, וזה מתיש הנסיעה. אני חושב ש... מה? הלוואי, לא, באוטובוס, ו... אני פשוט מתלבטת אם לבוא מחר בבוקר לאותו סיור, שכבר חוויתי אותו באיזושהי צורה. מה אתה אומר? לא יודע, לא, נראה לי ש... תראי, אמרתי פה את הכל, אבל כשמצביעים על הדברים, אז גם אני נזכר בדברים אחרים. את יודעת, מאוד קשה, אני לא מרצה, אני לא מדריך סיורים. בעצם להביא את כל הסיור בלי שאני עומד על יד הדברים, ובעצם לזרוק את כל הדברים בצורה מתומצתת כשאני מסתכל על השעון כדי לא לעבור את 8:15. מה? אמרת בעד לי. מה? זה מה השעה עכשיו.
שמונה ועשרים. כן. נו, התכוננתי לסיים בשמונה ורבע. יש פה אירוע, אה? לא, זה האירוע שלהם, זה כנראה מסעיות של שינוע של ציוד. מי את? אני ליבי. מה את עושה? אני מורה דרך. אה, וואלה. אה, יפה, איפה? בשנקר. אה, יפה. אני פשוט מתאבדת לא לסוף עצמי את הנסיעה. נראה לי, אמרתי פה את הכל. פשוט לא הצבעתי. ברגע שאני עובר על יד הדברים, דברים משתנים, את יודעת, שער ברקלי, אני יכול לדבר, גם הסדר של הדברים משתנה, אבל סך הכל אמרתי את מה שרציתי. הכל באינטרנט. הלו? מה נשמע? לא, עכשיו אני מסיים. עכשיו אני הולך. אני יכול להיכנס גם למכונה? הלו? הלו? כן, אני מסיים פה, אני מסביר עוד כמה דברים ואז אנחנו הולכים. טוב? ביי. בחיים לא היה פה הופעה בטקסים כאלה. לא, זה חגיגות, כאילו באמת... זה דברים משתנים, זה מדהים. זה משתנה, זה דברים משתנים, יש בזה... זה חי, זה מקום חי. מה, אני צריך שפה... דווקא זה טוב, זה פחות... לא יודע, זה מכניס פה עוד חיים. בכל זה שזה אטרקציה. לא למדריכי סיורים, אבל... אם הייתי תייר, לא יודע, זה תמיד, זה נחמד. כן, איפה שהנאונים. על הגג של בית הליבה תהיה מרפסת, אבל... לא, כן, פתוחה, פתוחה אפילו מתוך הרובע, כן, לא, זה יהיה פתוח, פתוח. אלא אם כן הצבא יגיד, לא, אנחנו לא מסכימים לפתוח את זה, זה מסוכן, וזה מאוד צפוי. אגב, בפרויקט של עדה קרמי, במקום לפתוח חלונות גדולים לכותל, היא עושה שם קיר אטום. לא נורמלי. כן, נכון, נכון, נכון. טוב, וואו, נראה לי הם ממש חוסמים את הגישה. בואו נלך בכל זאת לשער ברקלין, תראו אותו. לא, נראה לי שזה מטורף. נראה לי שזה מטורף, לא? לא, אז לא, אל תלך. לא, לא. מה זה? כמה זה רחוק? בוא נבוא, תעשה את העיקוף אם אתה רוצה. אפשר להסתכל עליו גישה. לא כדאי, לא. בכל מקרה, בואו אני אסביר לכם, אם תהיו בעזרת אנשים, אתם תראו שיש ממש בקצה של עזרת אנשים, יש פתאום, ממש בנדבך השלישי, מעל בקצה הימני, יש בעצם איזשהו אבן ממש גדולה שנראית כמו משקוף. המשקוף הזה זה שער ברקלי, זה היה השער שהגויים נכנסו דרכו. זה גם היה השער, אחרי שבית המקדש חרב, לאורך השנים, זה היה השער היחידי שהשתמשו בו. כי שני השערים האלה, המחלפים שלהם נהרסו. ולכן זה היה השער היחידי שדרכו היה אפשר להיכנס להר הבית. זה היה מעבר תת-קרקעי שהוביל למעלה. ברקלי שחשף אותו, שהוא היה קונסול אמריקאי, חשף אותו דווקא מבפנים. הוא הסתובב ברחבת הכותל, ברחבת הר הבית, וחשף אותו מבפנים. כמובן שהוא אטום עד היום. הגובה שלו היה 11 מטר גובה, זה היה שער מרשים מאוד, זה לא היה איזה... לא התייחסו לגויים בתור נספחים. זה היה שער מאוד מרשים, והוא בעצם הגיע עד, כמעט עד גובה הקרקע למטה, ודרכו נכנסו. השער הבא היה השער השלשלת, שנמצא בעצם בקצה רחוב השלשלת. שער השלשלת של היום זה שער צלבני, זה לא השער המקורי שהיהודים בנו, והוא גם לא בנוי על המחלף היהודי המקורי של בית שני, אלא הוא בנוי על מחלף מאוחר שבנוי בדיוק כמו המחלף שהיהודים בנו. זאת אומרת, כשאתם נכנסים, לא אנשים, רק הגברים נכנסים לשם, האנשים יכולות להיכנס, אם הם עושים סיור במנהרות הכותל, הם יכולות לראות את זה מהצד. בעזרת הגברים, ברחבת התפילה, בעזרת הגברים, יש קשת ענקית מאוד מרשימה
שמשוחחת על המתפללים. הקשת הזאת, אתם שומעים אותי? מה? הקשת הזאת בעצם, זו לא קשת המקורית היהודית, אבל בדיוק כמו שהייתה הקשת שלפני, והיא בעצם הייתה חלק מאיזה מחלף שהוביל לשער שהיה שם במקור. האזור הזה, הקשתות, היה אזור להחסנה עד שנות ה-20. בשנות ה-20 הבריטים הכניסו מערכת מים לרובע המוסלמי, ובעצם נוצר מצב של המוסלמים, היה משהו פעם ראשונה שלא היה להם, לא רק המוסלמים כמובן, לכל מי שגר שם בעיר העתיקה, היה להם ביוב פתאום, כי עד אז לא היה ביוב. בן אדם לא היה לו את ה... לא היה... מים, זה היה מצרך יקר, לא פתח את הברז וזרם, ולכן היה צורך בביוב, ולכן כל המערכת שם הייתה הביוב המרכזי של כל האזור. מצד אחד זה שמר על המקום, מצד שני זה התחיל להרוס את האבן, גיר הרכה, ולכן היום המקום הזה פנוי וחשוף, ואפשר להיכנס אליו, כי הוא בעצם תמיד היה ריק. אני רוצה עוד להזכיר משהו קטן ששכחתי להגיד. כשאתם עומדים מול הכותל המערבי, אתם יכולים לראות שחלק מהאבנים מסוטטות מאוד יפה, חלק פחות, וחלק בכלל, או חלק נראות כאילו בכלל הרסו אותם. זו שאלה מאוד גדולה שהארכיאולוגים לא יודעים לתת עליה את התשובה. מה ההבדל? למה האבן הזאת ממש הרוסה והאבן הזאת מאוד יפה? יש לכך כמה סיבות. אחת, אומרים שבבית שני, כשאורדוס הרחיב את הכותל, הוא רצה, האדריכל שלו רצה להשאיר איזשהו זיכרון לבית הראשון שנחרב ונשרף, ולכן הם שילבו באבנים המפוארות גם אבנים שרופות והרוסות מבית המקדש הראשון. ולכן, ככה זה היה, זה היה חלק מהשפה העיצובית. חלק טוענים שזה לא נכון, כמובן שאף אחד לא יודע מה באמת היה. חלק טוענים שזו לא הסיבה. אומרים שפשוט האבן גיר הזאת פשוט הייתה אבן פחות איכותית, אותו שכבה, והיא פשוט נשחקה במים. אבן גיר זה אבן מאוד רכה, והיא פשוט נהרסה. חלק טוענים שפשוט היו, במהלך השנים בנו כל מיני בניינים לאורך הכותל המערבי, והיו כנראה איזשהו חדר שהשחית את הקיר הזה בכל מיני סיבות, מים, חמצון, ובעצם השחית את האבן, ולכן האבן הזאת נהרסה, ולכן יש אבנים כן במצב טוב, אבנים לא במצב טוב. אם היינו גם על יד הכותל, הייתי מסביר, יש, אם אתם יכולים לראות ברחבת, בכותל עצמו, יש ריבועים בגודל משהו כזה, שקעים מרובעים בכותל. הדברים האלה זה בעצם קורות עץ שיצרו רצפות ותקרות לבניינים שנסמכו בצמוד לכותל המערבי. לפעמים גם חצבו שם כל מיני מקומות לתעלות מים. ירושלים בשלב מסוים התחברה למערכת תעלות מים שהובילו מים מדרום לבית לחם עם בריכות שלמה. אתר מרתק שאני מאוד ממליץ ללכת לבקר שם, אבל תיקחו בחשבון שגם אתם יכולים לא לחזור משם. והמים הובלו דרך הר היצרה, הובלו לירושלים והגיעו ממש עד הר הבית, ולכן יש תעלות, חלק מהמערכת תעלות, זה היו תעלות חרס, צינורות חרס, הם עוצבו בתוך הכותל, חצבו בשביל הכותל מקום לאותן תעלות. טוב, אני מתנצל שלא היינו בהתחלה, כי בעצם לא ראינו את הכותל ולא ראינו את הסוף, אבל הסתדרנו. פה, בית הליבה אמור להיות פה, איפה שאתם רואים באמת את הקטע הריק. הבית של סבתי, אתם יכולים לראות אותו, כתוב שם, לשון הרע לא מדבר אליי, אתם רואים? הוא יושב בעצם, השלט הזה יושב על הגג של הדירה של סבתי. ואתם יכולים לראות את העיגולים האלה, ואתם יכולים לראות שקצת שינו אותם. יש גם זכוכית כזאת שהיא מאוד מלוכלכת, אבל רואים עוד אישה, היא נמצאת שם. פה. שתי קומות, אבל קצת מוגבעות מהקרקע, וזה מה שהיא מראה בהדמיה, לך תדע מה יהיה פה באמת, ותמיד אפשר לחרוג. אל תדאג. תודה רבה, היה מהלב. אני שמח. טוב. מי שמעוניין, יש עכשיו בגן דוידסון, הפנינג קרה. רואים פה את המקרה. בגלל זה המסעית? כן. ממש פה. פה ליד עזרת ישראל. ביציאה נשארה. כן, יעזור לך. יש עבודה של אלן קמפרו, שקוראים לו... אז אני קורא שם?